שידור ושיגור. עלינו, יצאנו לדרך. יש מישהו בבית? עם ישראל, תוררתם? קראתי את השיעור, חצוצרות בחצות. בואו נראה שהפיסטוק לא עושה בעיות ונותן לאנשים לעלות ולבוא עמנו לכאן. היום הילולת הבן איש חי, מקווה שהדלקתם נורות, ולרב פיש, אברהם פיש. הנה הגיע הוורד, אני רואה את הוורד. אז ככה, קודם כל, כמה דברים. תדעו, אחד הסימנים, מי שרוצה לדעת לפעול ולהבין לאן ההתרחשות הולכת בדברים שאנחנו חווים, אז תשימו לב למשהו מאוד מרכזי. אם אנחנו רוצים לדעת אם באמת זה הולך למלחמה, נדבר עכשיו על האקטואליה של היום, אז תדעו שהסימן למלחמה אמיתית זה שתהיה, זה אני דבר לפי הצד הרוחני, מגלה לכם, זה שיהיה, רגע, אני לא שמתי את המיקרופון, אתם שומעים אותי? ערב טוב לשולמית ולאמיר ולכל מי שעלה ובא. אסתר. אז תראו, הסימן שאם רוצים לדעת אם הולכת להיות מלחמה באמת, זאת אומרת, בצד הרוחני, הסימן האמיתי הוא שצריך לקרות משהו בשכם. שכם, אני אעשה על זה אולי בלי נדר שיעור, ואני אסביר מה זה השכם הזה, זאת אומרת, מה הקטע של שכם. ואני נתתי שכם אחד על אחיך, או במקום אחר על שכם בן חמור, שבו בעצם, אז כן, אז זה הפיגוע בשכם. אז אמרתי, ואני כבר אומר את זה הרבה פעמים, שאם רוצים לדעת סימנים, אז בשכם. תדעו שמפה מתחיל הכל. אנחנו יודעים את זה מהמסעות שלי. שכם זה בכלל מרכז רוחני של ארץ ישראל, ששם בעצם, משם הכל מתחיל. וגם הגלות שלנו, מבחינת השמילה שכם, זה ששולח יעקב את יוסף לחפש את אחיו, וזה מתרחש באזור של שכם. נכון, הנה אתם רואים שגיא זוכר. אני מזכיר ואני אומר, תרוצים סימן, אז תדעו שככה, כי אנחנו לוקחים, כי היום אין נביאים ולא מתקבלים נבואה, אז אנחנו לוקחים את הדברים, מי שמבין את זה, לוקח את זה מצד החוכמה, כי החכם עדיף על נביא. עכשיו תראו, גם בפרשה הזאת כתוב כי תבוא, וכי תבואו אל הארץ, ואחר כך יש לנו כי תבואו מלחמה בארצכם. זאת אומרת, כי תבואו וכי תבואו, זה בעצם מאוד דומה, אבל זה ברבים. אנחנו מדברים לך ביחיד. אז אנחנו בסימנים של מלחמה. טוב, אז מצד אחד, תראו, בואו ניקח את זה, נשים רגע דברים על השולחן. תראו איך כתוב פה, אני אקריא לכם את הקטע הזה. אמן, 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 תודה לעירית ותודה ל... תראו איך זה כתוב בפסוק. וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, והראותם בחצוצרות ונזכרתם לפני השם אלוהיכם ונושעתם מאויביכם. עכשיו תראו, יש לנו שני סוגים של צר. אמרנו שאנחנו נמצאים במצרים, והצרות שיש לנו היום, ערב טוב לזיו וערב טוב לכל החבר'ה הטובים,
הצרות שאנחנו, כאילו, מה זה צורר אתכם? הרי אמרנו שאנחנו נמצאים במצרים. ואנחנו, הצער צורר אתכם, זה כאילו אויב מבחוץ. יש לנו אבל אויב מבפנים. וכשאתה, יש לך אויב מבפנים, אתה פתאום נדעם, אתה פתאום בהפתעה, שפתאום האויב מבפנים זה בעצם הממשל שלך, או זה בעצם כל האנשים שבעצם שמחת עליהם. אז אם שמחת על כל כך הרבה אנשים, על כל כך הרבה דברים שבעצם בתכלס עבדו עליך, עבדו על כולנו, ההתפכחות מאותה עבודה, מאותו שקר, היא לוקחת בשלבים אצל בני האדם. זאת אומרת, כשאתה אומר לאנשים, אני כבר שנתיים, אם כבר גיא אמר קודם, אז נכון שאמרו שכביכול הפסיקה החרטרונה, אני אמרתי, זה עניין של זמן, אני לא נביא, אני רק אומר שאנחנו יודעים את זה מבחינה עניינית, עניין של זמן שהולכים להחזיר את זה. לא השקיעו פה, עשו את הפיילוט, את המצב הראשוני, בשביל להכניס את התת מודע לתובנה שזה בעצם המציאות שהולכת לקרות בשנים או בעולם שהם מתכננים, שבעצם כשאתה אומר אקלים, כשאתה אומר נגיף, שני השמות האלה זה שמותיו של הבורא, שתדעו. כי למה אקלים? אקלים זה אותיות אלוקים. והנוגף, השם נקרא הנוגף, כי הוא זה היחידי שנוגף. שהם השתמשו בשני השמות שלו, כמובן שהוסיפו פה נגיף, הוסיפו יוד, ולא יכלו לשמוע בשמו האמיתי, לרשום בשמו האמיתי, ופה הם אמרו, אקלים. אז מי שעוד לא הבין, המלחמה היא נגד בורא עולם. מי שעוד לא הבין. מכיוון שאנחנו, קרוי בשמנו ישר אל, ישראל, ראש האל, אנחנו, יש לנו תפקיד בעולם הזה. התפקיד שלנו בעולם הזה זה למלוך בו. ויש אחד שהוא מולך בדעתו. אתם יודעים מה זה מולך בדעתו? כאילו יש לו בעיה עם עצמו. והוא הולך להימלך עם יועצים. זה לא סתם נמצא באותיות האלה. מי שנמלך בדעתו. זאת אומרת, הוא נמלך בדעתו עם להיות מלך. זאת אומרת, אבל בואו רגע נעשה קו משווה. למי שלא מכיר את המצב שבו הוא נמצא, בואו נדבר עליו. רויטל, תעשי טובה לכולם, תחליפי לעברית את השם שלך, אותיות לא עזיות שייכות לסמך מהם, אותיות כישוף. תוציאו מהשם שלכם, ויטל, נתנו לך שם יפה, יש בו גם טל של גאולה וגם לרוות מטל, שאת נותנת את זה לסיטרה, את עושה עוול לעצמך וגם לאלה שעכשיו צופים וצריכים לקרוא את זה, במיוחד אני שאצלי זה מופיע כמעט מטר השם שלך, זאת אומרת כי המסך פה הוא גדול, הוא מגדיל את העניין. טוב, בקיצור, אמרתי, אני חוזר, מי שהשם שלו באותיות לטיניות, לעזיות, של האנג'ל הזה, שיחליף אותם. קל לעשות את זה, אפשר ללמוד איך עושים את זה. אז בואו נעשה תמונת מצב בעצם ליום, לזמן, למיקום שאנחנו נמצאים בו. חשוב מאוד לעשות מה שנקרא איפוס בראש. באמת לעשות, לחזור לקו האפס. אז אני, למי שלא שמע, למי שלא יודע, אני אגע בדברים. לפני שנולדתם, כאילו כל אלה שכאן בשידור הם בני נגיד 60 ומטה, אולי 70, לא יודע, אבל בדרך כלל בוא נלך על 80 ומטה. בוא נלך שיש פה באמת איזה סבא שיצא עכשיו מהבית אבות, יצא להינפש, אמרו לו שיעור של חיים עיקר בשיגור, והוא בא, אבל אנחנו יודעים שזה כמעט לא קיים. אז אנחנו לוקחים את זה למקום של נוכל להבין איפה אנחנו נמצאים. אז בוא נגיד שהממוצע זה 60 שנה ומטה. נגיד, עוד פעם, לא יודע, לא סופר את ה... אבל אני מניח.
זאת אומרת, כל אלה שנולדו ב-60 שנה האלה, האחרונות, וכמובן ההורים שלהם, שזה כבר במאה השנה האחרונות, וכמובן ההורים של ההורים שלהם, שאנחנו סוגרים בערך ספרה של 150-200 שנה. ב-200 שנה האלה יש השתלטות של גוף חיצוני. הגוף החיצוני הזה בעצם התחיל בתקופה שנקראת תקופת השבתאות. יש כוכב שנקרא שבתאי, אחד מהדברים האלה, והעניין שלו זה גם יום השבת. ולכן יום השבת, הוא, אבל זה לא ניכנס לזה. כאילו הוא אומר, שבתאי זה אי שבת. זאת אומרת, הוא נלחם בשבת. וזה היה אחד שקראו לו, איך שקראו לו, השם שלו היה שבתאי, וזה היה, הוא היה נביא שקר, והוא לא התמוסס. הוא לא התמוסס. הוא פשוט ראה שחשפו אותו, זה כבר מדברים פה 400 ומשהו שנה אחורה, ואני מניח שמאותה תקופה, בעצם כולנו עשו לנו מה שנקרא מחיקה כללית של העבר האמיתי, של ההווה האמיתי, ובעצם יצרו מציאות שכל כולה נלחמת בבורא עולם ובשליחה. המציאות הזאת בעצם מחקה ושינתה את פני העולם. היא כנראה מחקה ערים או ארצות, כמו שהיא עושה היום. תראו, ראיתם שהדגמה קטנה, מי שראה איך מחקו בכמה שעות עיר או יישוב או מה שנקרא מאווי בהוואי, וראיתם את זה בפועל. זאת אומרת, הם לא הצליחו להוריד את זה, או שהם לא רצו שתדעו שהם כבר נכנסו לשליטה כללית, אותם אנשים. והם יראו לכם איך הם משמידים בבוררות, זאת אומרת, בית ליד בית, אתה רואה את הבתים ששייכים לאותם אנשים שלא, שהם חלק מאותה מערכת, שלבית שלהם לא קורה כלום, ולבתים של אלה העם נשרפים כולם. ואתה רואה גם שגם כל מה שהם סמכו עליו, כוחות ההצלה וזקה וקקה ובקה, לא נותנים להם להיכנס להציל את האנשים. רצו אנשים, בגלל שזה ליד הים, לברוח למים, כי זה, מה עשו להם? הטביעו אותם במים, באותם אמצעים שהם שרפו. זאת אומרת, חיסול של עיר, חיסול ממוקד, מדויק, של בתים, לאור היום, ואתה מבין שמשהו פה השתבש. אותו דבר, אבל אני חוזר רגע לאותה נקודת מוצא, רק שמתי את זה ככה ברקע, ואני חוזר לנקודת המוצא, שבה בעצם שינו לנו את כל העבר, יצרו לנו הווה מדומה, ועבר מדומה. זאת אומרת, השינוי, גם מה שעשו במירון. נכון. עכשיו, אז אתם מבינים שבעצם מי, ואני לוקח את זה למצב רגע לדקה של היום, ארץ ישראל זה שם קדוש. עם ישראל ובני ישראל, שם קדוש. האל שנמצא בישר אל, הוא קדוש, הם אחד. ועם ישראל, שזה בני ישראל, ארץ ישראל, והשם שהוא האל, אחד הם. אבל, מה זה אותו אבל? בחלק ממערכת השקר וההדמיה, שבעצם קמו, וזה קרה כבר בעבר, לפחות התנ"כי, בתורה עצמה, שהיא מתקיימת גם ברגע הזה, שבו אתם רואים שני דורות ראשוניים, ששניהם קמים ונלחמים בבורא עולם, ממש. והביטויים שם מאוד ברורים, אתה רואה את המדרשים שסביב זה, את הפירושים, וגם המילים הפשוטות.
בואו נבנה מגדל, ראשו מגיע שמיימה, ואבא נבנה, וכל מה שקורה, ונעשה מלחמה, ונעשה לנו שם. תראו, אור המבול, שכבר השחית כל בשר, זאת אומרת, הוא השחית את זרעו, הוא השחית את העולם, שני הדורות האלה התקבצו ובאו במהלך אותה נקודת זמן שבתורה, במאות שנים האלה, לנקודה שאנחנו נמצאים בה כרגע. הנקודה שאנחנו נמצאים בה כרגע היא בעצם, הרי התורה היא צופן. והעניין שיוסף, השם שקורא לו פרעו, פרעו זה אותיות ההפרעה, אותיות הפרה, אותיות זה השם של הסמך מן. שהשם שהוא בעצם נותן לך ברמז גדול, שהוא קורא ליוסף צפנת פענח. במילים שלנו, כשאנחנו עושים הקשה להבין מה זה צופנת פענח, זה בוא נפענח את הצופן. המלצה של פרעה. כי הוא בעצם מפענח חלומות, הוא מפענח את המציאות במשוואה שלה, בין מה שכתוב בצופן התנכי, לבין המציאות. עכשיו, אנחנו בשיעורים האלה, מי ששומע ומקשיב להם, ומכיר את הדרך שלי בדברים האלה, בשליחות שלי, עושים את אותו דבר. מפענחים את הצפנים. עכשיו, הרעיון הוא, קודם כל, למה אני אומר, תעשו שיתופים, כי יש עכשיו 3-3 במספר זה בדיוק. תעלו את הסרטון הזה אצלכם לסטורי, ותלחצו לייקים. תודה, תודה לאמיר. אני לא יצא לי לראות, הייתי פשוט כמה ימים, זמני לא היה בידי. אני מבטיח בלי נדר מחר לשבת על זה לאמיר. תודה שהזכרת לי. אתה יכול גם להתקשר ולהזכיר לי, אז אני אתייחס לזה באותו רגע. בקיצור, תודה רבה. בקיצור, אנחנו נמצאים עכשיו בנקודת זמן. אנחנו כל הזמן מנקודה לנקודה בזמן. אבל מכיוון שהמלחמה הזאת שנקראת גוג, היא מלחמה על הדעת. כל הדבר הזה הוא מלחמה על הדעת. כל מה שקורה היום זה מלחמה על הדעת. אמרתי כבר קודם, אני חוזר ואומר, שאדם שאורג את עצמו במו ידיו, מכל מיני סיבות, השם שלו כמתאבד, זה איבד עצמו לדעת. יש פה כרגע כמעט עם שלם שמאבד את עצמו לדעת. באמת מתאבדים בעברית. למה הם מתאבדים? בא איזה יצור שהם חושבים שהוא מלך, סוכן של ה-CFR, סוכן של השבתאות הזאת, ואומר להם, קחו את עצמכם, אתם מותקפים על ידי איזה חרטת נגיף, אני זה שאחראי על החיסול ההמוני, ואני קורא לזה חיסון, עובד עליכם, ומאלץ 6 מיליון איש להזריק את עצמם למוות. מי שטרם הבין, אלו זריקות מוות. נקודה. לא צריך להתווכח. זאת אומרת, צורר היהודים שהכניס לכם על כל מחליפיו ושריו, זה אחד שהוא צורר היהודי. זה ביטוי שמתאים לכמה כמו אמן, כמו... וזה נמצא כאן כרגע. עכשיו, מהדורה מתקדמת הולכת לקרות בזמן הקרוב. שוב פעם יקום אותו יצור, ושוב פעם יגיד לכם שהמגפה הרים הראש. והפעם הוא כבר לא יהיה לבד. יחד איתו
יהיו צוררי, זה האויב הצר עליכם, מה שכתוב בה. עכשיו תראו, למה כתוב שיבוא כי תבוא מלחמה בארציכם? היא כבר הולכת לבוא כל רגע, כל רגע. הגענו כבר לזמן שזה אמור לקרות כל רגע. אם זה יקרה עוד דקה, עוד שעה, עוד שנה, אבל זה כל רגע. והסימנים מבחינתי, אם אתם שואלים אותי, לא קו ההרגשה, לא קו המחשבה הנבואית, לא. אמרנו שחכם עדיף על נביא. וכמובן צריך שהקדוש ברוך הוא יפתח את עיניך, זה מה שאני מתחנן לפניו, שיפתח לנו, לעם ישראל, את העיניים, לפחות לאנשים שמקשיבים לשיעורים האלה, ולמדע הרב המצוי בתוכם, וקודם כל יעשו את מה שכל חיה בטבע הייתה עושה, מתגוננת. ופה לא עושים את זה. פה באופן חד משמעי, של אותם מאבדים עצמם לדעת. גם אתם שצופים כרגע בשידור הזה, אין לאף אחד, או כמעט לאף אחד, או לאף אחת, שום רצון אמיתי לקום ולעשות מעשה שישנה את הכל. מאלף סיבות, אזור הנוחות נוח לנו. שתיים, אי אמונה בזה שמדבר איתכם. שלוש, אי אמונה בעצמכם. מי אנחנו? מה אנחנו יכולים לעשות? ארבע, חוסר אמונה בבורא עולם. חמש, אני לא בא לרדת על אף אחד, אבל זה נתון שחייבים להבין אותו. כי אולי אתם תשמע אותו, אולי תתעורר. חמש, זה זרימה. עם הזרם. אני הולך עם הזרם. בוא נחכה למה שיקרה, ועם זה אני אחיה. או לא אחיה. ככה אתה שומע, אנשים מתאבדים מרצון. זאת אומרת, אתה אומר, מה יהיה, יהיה ככה, עונים לך, זה בדיוק המודל של השואה. הרי השואה לא התחילה ביום שהיא התחילה. השואה התחילה כמה שנים לפני, שכל החוקים חוקקו לאור היום, שמו להם תו ירוק ותו צהוב, שמו להם את סמל הכישוף, את שתי הפירמידות על הלב, הקצו אותם מזה שהם מפיצי מחלות, הקצו אותנו בגלגול הקודם שלנו. אנחנו עכשיו חזרנו לפה בגלגול נוסף. כל השישה מיליון שמתו שם מוזרקים עכשיו בשישה מיליון שנמצאים פה כרגע מוזרקים. חזרתם, חזרנו כולנו בגלגול לתקן את השישה מיליון הקודם, ורואים, כי הקדוש ברוך הוא רואה, לא עוזר, לא עוזר, אבל בוא נגיד שאולי יש עוד כמה אנשים, אולי 600 אלף הרגלי, כי ה-600 אלף, או ה-600 בכלל, העניין של הספרה 6, היא משמעותית מאוד בתוך הסיפור. אבל אני אגע בזה תכף, תזכירו לי, שאני לא אשכח, אבל אני רוצה רגע לחזור על מחיקת אותן תקופות שאנחנו לא יודעים מה באמת היה בהם. ומה הפכו לך בראש? הפכו לך בראש שהעולם הקדום נמצא במוזיאון. מה יש במוזיאון? חרטוטים של מדענים, פרופסורים לחרטת ארכיאולוגיה. כל המילים האלה, מילים מפוצצות, פרופסור, מדען, ארכיאולוגיה, אוניברסיטה, אלו כולם שמות של יוון, של רומא. הכל זה השמות שלהם. כל השמות שמות כישוף, כמו שעכשיו סיגל, אס, אלטית, שמה את השם שלה בשמות הכישוף. כי למה היא שמה? כי היא לא יודעת. אבל אם היא שומעת את השיעור, ואנשים שמקשיבים לשיעורים יודעים שאתה משתמש, האס הזאת זה הסמל של הנחש. ככה נראה נחש, רק כשאתה שם לו עמוד באמצע, הוא הופך להיות רופא. זה הנחש. עכשיו, ואני ממליץ שוב פעם לכל מי שנכנס לשיעורים ומקשיב, להחליף
ראשית להחליף את השם שלו לעברית תאורה, שתיים, לעלות בסטורי, אני צריך לבדוק מי מעלה בסטורי, כמו שאני מבקש, כמו שאני מבקש מהם לא, לעלות לסטורי והם לא מעלים, או ללחוץ לייקים והם לא לוחצים, זאת אומרת באותה נשימה הם גם לא יבואו איתך לשום מקום. זאת אומרת הם באים, לפחות הרוב הגדול, אלו למיוחד שלא עושים את זה, אלה בעצם סטטיסטיקה, אלה בעצם ניצבים במערכה. כי אם אתה מכבד את הרבי שמדבר איתך ובא להציל אותך, והוא מבקש להציל עוד 10, עוד 20, עוד 30, כי זאת השליחות. ובשביל לפתוח את המחסומים והגדרות שהפיסטוק עושה, אז צריך להעלות את השידור לסטורי, צריך להכניס את השידור הזה, אל תיבהלו מהשעה. החצוצרות הן בחצות. חצות זה השעה הכי טובה שיכולה להיות בעולם לתיקון, להצלה ולצאת מהכל. כי הקדוש ברוך הוא במכת בכורות שהיא המכה העשירית, עושה אותה בערך בחצות. שלא המחשבים יקרבנו בול על החצות. בערך. אז אנחנו גם בערך בחצות. בשעה הזאת שיש שידור כזה ושיש פה את המידע שאתם מקבלים, זה מציל נפשות וקודם כל מציל אתכם. הבירור הסופי, הניסיון שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא רוצה לראות, הוא שלח שליח. לא משנה עכשיו איך קוראים לו, שלח לכם שליח. איך אתם מתייחסים למה שהוא אומר לכם. זאת בדיקה. הבדיקה אומרים לך, תלחץ לייק, תלחץ לייק, מה זה עולה לך? אומרים לך, תעלה לסטורי, תעלה לסטורי. זאת אומרת, אתה תראה שהמספרים, למרות שהם מגבילים אותם, זאת אומרת, הם, אם תראה, אם יהיה כתוב פה עכשיו שיש 50,000 צופים, אז כל אחד שיכנס לפיסטוק, יראה 50,000 צופים, בוא נגיד, יש פה דברים חשובים, מה זה, זה כבר רייטינג. ישר הוא נכנס, אז יש תוך דקה 100,000 צופים ו-200 וכן הלאה. מה הוא עושה הפיסטוק? רושם לך בצורה סכמטית, 20 צופים, 12 צופים, 3 צופים, 30 צופים. על מי אתם עובדים? זה עבודה בעיניים. אתם יכולים, אני לא רוצה להגיד את זה בשבועה, לא יכול להיות שאדם כמוני שהולך ברחוב, בכל עיר בארץ, בכל עיר בארץ, אתם יכולים להצטרף אליי ולראות, אני צריך לצלם את זה. אנשים ניגשים אליי, מחבקים אותי, לא ראיתי אותם בימי חיי, ואומרים, תשמע, אתה מציל, אתה תמשיך, תמשיך, אל תפחד מכלום. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שולח לי את השליחים האלה. אבל איך יכול להיות 20 צופים, 30 צופים? זה שקר. על מי אתם עובדים? הסוכנים האלה שעכשיו צופים בנו, הסוכני שבק, המחלקה של ההשמדה בלי שהם יודעים, המחלקה היהודית בשבק ובמוסד. על מי אתם עובדים? על עצמכם? אם אני מדבר שטויות, אז תשאירו אותי לדבר שטויות. ואם אני מדבר דברים רציניים, תוציאו את החסמים, ושיהיה כתוב פה המספר האמיתי של הצופים. עכשיו, הדברים צריכים להיות, חייבים להבין, אני סוגר את השידור, מראה לך 2,000 צפיות, 3,000 צפיות. מה הדבר? 1,000 צפיות, גם שם הם שקרים. 600 צפיות. אצלי אני רואה אלפים, אצל אחרים רואים 600 או 1,000. משהו פה בלבלה אחת גדולה. אבל קחו את זה, להבין שאנחנו במלחמה. והמלחמה היא על הדעת ועל התודעה. עכשיו, אנחנו, מבחינת הרעיון, בוא רגע שאנשים יעשו לעצמם איזשהו, אמרנו, איפוס, קו האפס. ואני חוזר רגע למה שהתחלתי. הנה אמיר חזר אלינו, ברוך הבא וברוך השב. עכשיו תראו, וואלה, פתאום אני רואה את הקרנאו, איזה קטע? אילנה, כנראה זה מהצדיקים שבאתי היום איתם. וואי, פתאום רואה את הקרן. יפה.
זה קטע? בקיצור, תודה, תודה, השם ישמור אתכם. עכשיו תראו. פתאום אני רואה את הקרניים האלה. תדעו, אין פה שום מקרן, אני יכול לצבב את הזה, אין פה כלום. כן, אחד כחול, אחד צהוב. נכון. הקדוש ברוך הוא נותן לנו מה שנקרא אפקטים לשליחות. טוב, נשים את זה רגע בצד. זה, אתם יודעים, כשמשה הולך לעם ישראל, כשהוא שולח אותו הקדוש ברוך הוא, הוא אומר לו, הם לא יאמינו לי. הם לא יאמינו לי. גם אני, כשרבי חיים, אני אחרי זה רק הבנתי מה אמרתי. הרי רבי חיים החלבן בא לפה לבית הזה, מאיר אותי, ואומר לי, חיים, תשמע, עכשיו הוא לא פה, אבל לא נבלתי. העיר אותי מהמיטה, מרגיש יד נוגעת בי, ואני קם, אני רואה אותו מולי עומד. עכשיו, זה לא חלום, כי יש לי בצד ימין, איפה שאני ישן, יש שם שידה, ואני רואה אותו עומד ליד השידה. בקיצור, אז מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, קום, ולך תפרסם את כל מה שאתה יודע. אז אני אומר לו, התשובה הראשונה, קודם כל אמרתי, או, רבי חיים, שלום, כאילו טוב. כאילו, רגיל לי שהוא פתאום בא אליי באמצע הלילה. אני אומר, שלום. לא, כמעט אמרתי מה שלומך, אבל לא. ואז אני אומר לו, אז הוא אומר לי, לך תפרסם את זה. ואז שר אני עונה לו, הם לא יאמינו לי. הרב, אתה יודע שהם לא יאמינו לי. ככה אמרתי לו. אז הוא אמר לי, לך תגיד להם שאני שלחתי אותך. אז אני אומר, שהוא שלח אותי. אז יאמינו לך. עכשיו, אחרי זה, לימים, או לחודשים, או לשנה אחר כך, או שנתה, לא זוכר, פתאום אני קורא מה שהיה במפגש של הבורא עם משה רבנו. ואז מה משה אומר דבר? שהוא אומר, לא יאמינו לי. אז הוא אומר, תשמע, אני אתן לך אותות וסימנים. ואז יאמינו לך. אז בעזרת השם, אולי באמת אנחנו נוכל, אבל אותות וסימנים, שתדעו, אותות זה גם עניין של אותיות. זאת אומרת, הדיבור עצמו הוא זה שבעצם, אני יכול להגיד הרבה דברים, או לעשות הרבה דברים, אבל זה לא, אם אין השגחה פרטית של בורא עולם על כל מה שאנחנו מדברים, ועל הקהל. אני אספר לכם משהו, היום זה היה, כן, זה כבר קרה פעם או פעמיים עכשיו בשידורים. זה קרה כבר, היה פה כבר. עכשיו תראו, תודה, תודה לשר הילד, ותודה לכל אלה שפה. עכשיו תראו, אני התחלתי להגיד משהו שהעניין הזה של אותיות ואותות, ובכלל מבחינת ה... הרעיון שנוכל להבין את זה. וזה חשוב שנפנים את זה לכיוון של מה שאנחנו חווים בעצם כל אחד ואחת. אנחנו, מבחינת הרעיון, חייבים להתחבר קודם כל לעצמנו, כי תדעו, כל מי שחושב על גאולה, או רוצה להיות בה, וזה צריכה להיות השאיפה. הוא חייב להבין, היא חייבת להבין, הגאולה היא קודם כל דבר אישי ופרטי. האיזון שלך עם עצמך, שלך עם עצמך, היא נקודת האיזון של הורדת התובנה האמיתית למה שקורה באמת, מה שמתרחש. וזה בעצם שייך לתקופה הזאת. החיבור לעצמך וכל המחזות שאתה חווה וסובב עולם עם האמצעים האלה שהשם נתן לך ביד בכל המסכים שסביבך ואתה רואה איך העולם מקבל שינוי. העולם שמקבל שינוי זה העולם שלך או שלך הפרטי. כי מה שקורה גם היום בטוח שכולכם מרגישים את זה. שהשבוע עוד לא מתחיל, הוא כבר נגמר.
אנחנו כבר ערב יום חמישי. אתמול היה מוצאי שבת, אתמול, זה כאילו ארבעה ימים אפו כמו יום אחד. שבוע אף כמו יום אחד. אל תגידו שאתם לא מרגישים את זה, אין אחד, אפילו ילדים קטנים שלא היו פה קודם, אומרים את זה. עכשיו, אז יש כל מיני תשובות, נגיד שהשם לקראת הגאולה מאיץ את הזמן, כי הוא רוצה לגאול. אבל גם אם הוא רוצה לגאול, אתה או את חייבים לרצות להיגאל. והמלחמה הגדולה והרצינית ביותר היא היציאה מאזור הנוחות. דיברתי על זה אתמול, דיברתי שלשום, דיברתי כמה פעמים. תזכרו את המשפט הזה, היציאה מאזור הנוחות, הנוחות, זה גם נוחות בסופו במוח, היציאה מאזור הנוחות הוא הדבר שמגביל אותך ואותך. מה הוא אזור הנוחות? אתה משלם שכירות, אתה משלם משכנתה, אתה צריך להשתעבד. זה נוח לך להיות בבית עם מזגן שבחוץ חם ורותח, כי אתה צריך קורת גג. ושם המזגן זה נוחות, המקרר שיש לך זה נוחות, הסופר מתחת לבית שכותף לך את הבננות ומביא לך ואתה רק משלם והכל מגיע עד אליך, זה נקרא אזור הנוחות. אבל זה שאתה עבד עבדים, משועבד לחתכת ארבע קירות, ואתה עובד מצאת החמה, צאת הסבתא של הנשמה שלך או שלך, ואתה כל היום רק חושב על אותו שיעבוד, שאתה צריך לשלוח את הילדים למסגרות. מהם המסגרות שבו אתה בעצם קובר את ילדיך? אני חייב להגיד אמת, כשאתה שולח ילד או ילדה, או שאתה שולח אישה בהיריון, או שאתה, יש לך תחושה בבטן, או כאב או פריחה באור, יש כאן למטה בית מקדש, שנקרא קופח, קופח, בא לקפח תחת החיים, אבל אתה זה נוח לך. כואבת לי הרגל, התנפחה לי הרגל, כואב לי הברך, כואבת לי האצבע, יש לי תחושות מוזרות, כאבי ראש, או שאני מתחיל לדבר ולראות אורות. אז מה קורה? יש פה מי שיתחפש לבורא עולם, והוא נוח לך. במקום שכואבת לך הרגל, תבין רגע למה היא כואבת לך. הרי ההיעדרות הגדולה של בית המקדש, שאנחנו לא מבינים כמה הוא חסר לנו, וזה מה שצריך לעורר ולהתעורר, כי בית המקדש בעצם, שזה שהבורא לא נמצא רק בחודש אלול בשדה, הוא נמצא כל אלפית של אלפית האלפיונת של השנייה בשדה. השדה זה נקרא שדה הראייה שלך. נכון? שדה הראייה. איזה ראייה אתה או את רואים? עכשיו, אני, ופה חייבים להבין למה חסר לנו בית מקדש, ולמה זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות. כי להביא את הבורא זה קודם כל לשאוף שיהיה בית מקדש. לצאת מאזור הנוחות. וזה מאוד קשה. כי אם אני אקח אותך עכשיו לאוהל, להשקות כבשה ו... ללחוץ לה להתין לתוך הכוס או פרה או תרנגולת לאסוף את הביצים או לשתול עכשיו ננה או דורה או, או שיבולת או עגבניה מלפפון, כבד עליכם. אתם רגילים למזגן. אתה תרגיל לגשת לברז להתקלח עם שמפו בובו שמסרטן אותך. את חייבת או חייב לשטוף את השיניים, שיהיה לך אחרי הלילה את כל הרעלים שדופקים לך את המוח ואת השכל ואת הרפואה של עצמך. זה נקרא אזור הנוחות. בוא נראה מי יוצא עכשיו מהמשחת שיניים, מהמזגן, מהמשכנתא, מהסחירות. בוא נראה. לא אמרתי שצריכים לצאת. אני רק אומר שאזור הנוחות והשיעבוד הוא שבעצם מדביק אותך להישאר באותו מצב
של אותה מרדעת. אתם יודעים מה זה מרדעת? אתה לוקח סוס או שור או חמור לחרוש איתו או לסוע איתו, שלא יראה ימינה או שמאלה, שמים לך שתי חתיכות אור שאתה רואה רק כיוון אחד של ראייה, ורק לאן שרוצים לשלוח אותך. אתה כשאתה נכנס לאוטו, אתה במרדעת. כשאתה הולך לעבודה, כשאתה הולך לקופח, כשאתה הולך לרופא, כשאתה הולך לאלה, אתה עם מרדעת. אתה לא שם לב. אתה עושה דפוסי התנהגות של זומבי. אתה עושה דברים שככה חונכת אליהם ואתה מאמין בהם. ואתה שוכח את בורא עולם. לא משנה שהלכת לבית כנסת עם כיפה ועם תפילים וציצית והתפללת והחתמת כרטיס. כי בשנתיים שלוש האלה הקרונות שחווית פה, הקדוש ברוך הוא נתן בעיטת וולה לכל יושבי הכנסיות כמעט, כמעט. הכנסיות או בתי הכנסיות היחידות שעבדו זה אלו שאמרו בורא עולם הוא זה ששומר עליי, ולא השוטר, ולא המסכה, ולא המסכים, ולא ההתחברות לכל החרטות הסביבתיות. אבל תראו, אז השיעבוד הזה, הפנימי והאישי, אתם שבועים בו. כתוב על האדם שהצרה הגדולה ביותר שיש לו, האדם שבוי בהרגליו. מה זה שבוי בהרגליו? יש לך הרגל. כשיוסף פוגש את אחיו, מי זה אחיו ומי זה יוסף? בוא נצא רגע מהסיפור שאתה מדמיין. בוא נעלה עכשיו לפאזה של צופנת פענח, מפענחים את הצופים. מגיעים, הדבר הראשון, עוצר אותם יוסף, ואומר להם את המילה הזאת, מרגלים אתם. מה הוא התכוון? אתה עכשיו חושב על פרשיית ריגול של השב"כ והמוסד וה-CIA, שכח מהשטויות שהכניסו לך במקל הקסמים שנקרא הוליווד. הוא אמר להם, כשהוא אומר להם, אתם מרגלים? הוא אומר להם, לא, לא, לא. הוא אומר להם, אתם שבועים בהרגלים, אתם בהרגלים, כי מרגל, זה גם המילה, אם תזיזו מהם, רגל. ואתם שבועים בהרגלים האלה, כי אתם עכשיו הולכים לשלושת הרגלים. וברגלים האלה זה נקודות זמן של התעוררות מוחית, אבל גם פה שיקרו אתכם, גם פה עבדו עליכם. הרגלים האלה שקוראים להם רגלים הם מצב של הרגל שאמור להיפסק מהעולם. אם אתה רוצה להגיע לפסח הבא ולהשתעבד לניקיונות ולמצות לדיקטים האלה, לא הבנת כלום. הקדוש ברוך הוא רוצה שתצא מזה, לכן הוא קורא לזה מועדים. כי רגל זה דבר שאם אתה הולך איתה עקום, או רץ איתה, אתה נופל. נופל זה מועד. והמועדים האלה, אתה עוד אומר, מכניסו לך איזה מילה, מועדים לשמחה, יענו, לא מספיק שאני נפילה ושבוי בהרגלים שלי. למה את חושבת עכשיו? על הניקיונות של ראש השנה, על הקניות, על הדבש המזויף? על מה אתם בעצם חושבים? מה זה הרגלים האלה? זה הרי בית משפט. הבית משפט לנפש שאומר לך, אדוני תתעורר. אבל אנשים עכשיו לקחו את הסליחות לסיור סליחות. אתה רואה קבוצות של אוטובוסים, של כאילו אנשים מפגרים, באים לירושלים לסיור סליחות. אתם קולטים? הם עצמם כאילו רואים עכשיו את מה שהם היו צריכים לבקש סליחה. להגיד לו, טעינו, התרגלנו, אנחנו שבועים, אנחנו הולכים לסיור סליחות, לראות שם איזה עולם פרימיטיבי שאומר שגם שם בתוך הסליחות האלה לא יוצא כלום, כי אלה שמבקשים סליחה לא באמת מקיימים את הסליחה באותו יום של ה-30 יום, באותו יום למחרת הולכים לעשות משהו שהם עכשיו התוודו עליו. ואני לא מקטרג, אני אומר את זה בכאב גדול. כי אם היה באמת
הרי הקדוש ברוך הוא אומר לך, תתאחד, אני נקרא אחד, אתם אחד, אתם חלק ממני. למה אתם לא מתאחדים? אדם לא יכול להתאחד עם עצמו. אז איך הוא יכול להתאחד עם הבורא? אני לא אומר את זה בצד השלילי, אני אומר את זה בשביל שנבין איפה אנחנו חיים. אתם יודעים שאני אומר על הדרך, 90% מהדבש בישראל מזויף. מזויף, מזויף, דבש מזויף. וקטלני גם יכול להיות. זה סוכר שעבר מוטציה, שעבר ועשו איתו דבש. זה לא דבש. רק שתדעו. דבש, תלכו, אם אתם לא רואים מהכוורת עצמה, או בחנות טבע אמינה, ודבש צריך להיות יקר, זה לא דבש. וגם עוד, יש כמה סימני זיהוי לדבש אמיתי, הוא מקריש בחלק העליון שבו הוא חייב לקבל סוג של פירורים המקרישים, והוא לא מייבא דבש מיוון. יוון זה, תבינו, היום יש בחוקים, אתם צריכים להבין את החוקים, וכדאי שתלמדו. כשכתוב דבש מיוון, זה בדרך כלל מסין. כי החוק אומר לך, לא ארץ המקור, אלא הארץ שמנה הבאת. זאת אומרת, נגיד סין יצרה את זה והעבירה את זה ליוון, הרי יש נמל ביוון. אבל הוא לא חייב לכתוב שזה מסין, כי אם היית חושב שזה מסין, אולי היית, אבל זה מסין. כי הסינים היום השתלטו על העולם. הסיני זה גם לתת לך את סיני, שזה אותה מילים. מזון מלכות מציע לכל אחד מכם, תלכו לקברנים בחף. ולא לקברנים בקוף ובבית. שם אתה יכול להשיג מזון מלכות אמיתי. הרגלי דבורים, אתה בכלל הדבורה, זה לא נכון, זה לא כזה ש... אני מבין את הדבר הזה, אבל אני אסביר לכם משהו. הרי בואו נדבר רגע, אם כבר נכנסנו לנושא הזה של הדבורים והדבר שהייתי חייב להגיד אותו, הרי תחשבו רגע, בתכלס, בוא אני אגיד במילה שאולי תשמע קצת גסה, הדבש זה הקקי של הדבורים. זה חיית מאה או שרץ טמא שמייצר את הדבש מאזור שבו אנשים רגילים מוציאים את הצד השני, נקרא גדולים. אז זאת אומרת, איך יכול להיות שחיית מאה או שרץ טמא, ואתה לוקח את הדבש ואוכל אותו, כאילו זה בעצם איפה זה הגיע. אז יש על זה הרבה, כאילו, איך זה עובד, כי, ולמה זה בעצם קשה. אבל בדבש, קודם כל שתדעו, שגם הנושא של תפוח מדבש, הוא בעצם הטעיה. למה? הוא הטעיה. ומומלץ לכם לא לאכול תפוח מדבש. אתה יכול לאכול דבש כל השנה. אבל למה אני אומר לכם למה מומלץ? כי לפי תורת הסוד, הכל נמצא באותיות. וכל מה שאתה אוכל או שותה, גם יין זה יוד יוד נון סופית. ואתה שותה את המרכיב של אותה כמות אנרגטית שיש באותן, אנרגטית זה מילה שלהם, אותה כוח בריאה שהבורא טבע בבריאה, בתדר, שנמצא בתוך האותיות. זאת אומרת שאם אתה לוקח תפוח בדבש, אז אתה בעצם עושה פעולה שאתה משתמש באותיות דבש, שהם לא נותנים לך דבר טוב לשנה הבאה. וזה צריך מאוד לשים לב. שהפעילות שלי, מה זה הפעילות שלי הופסקה? הבנתי. אתם רואים, המלחמה שלהם זה שתמיד להשאיר אותנו סביב מקסימום 50 צופים. לא יעזור להם, לא יעזור. כתוב
בפרשת שמות בהתחלה. וכאשר יענו אותו, כן, כן, זה חף, החף והפה מתחלפות, אותיות מתחלפות, כף ופה. יש בעברית אותיות מתחלפות. אומר פרעו, פן, פן, ירבה ופן יפרוץ. זה מה שעושה לי, נכון? לא רוצים, אם עכשיו יראו מיליון איש, 5 מיליון, 500 מיליון, ויקשיבו לשיעור הזה, או לשיעורים האלה בכלל, הם יסכימו עם כל מילה, מסיבה פשוטה. האמת היא חותם הבורא. ומכיוון שפה מדובר רק אמת, הקרן של הלייזר של האמת חותכת את כל השקרים שלהם. אין מה לעשות. והם לא יודעים כבר מה לעשות עם זה. מנסים לענות אותי. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. הם אומרים פן ירבה, הקדוש מוריד להם את היוד, היוד הפוכה, בתוך זה כף, הרי איך בנויה עוד כף, הפה, כף ויוד בתוכה, נכון? תסתכלו איך זה בנוי. הוא מוציא להם את היוד, הוא אומר להם, הפה והכף מתחלפות, כן ירבה וכן יפרוץ. מה זאת אומרת 41 תגובות חדשות? אני לא רואה מה הולך פה, פתאום אני מקבל מין... לא יודע. וואו, אתם רואים את הקרן, או? וואי, מדהים, אה? אה, היא נעלמה קודם, זאת אומרת, שוב, לא שמתי לב אפילו. טוב, אז הוא אומר, כן ירבה וכן יפרוץ. זאת אומרת, גם אם יעשו את כל מה שהם יעשו, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, ושלח שליחיו, זה ועוד איך יגיע. אבל מה הקטע? קטע, מה אלה שקיבלו את אותם דברים, מה הם עשו איתם? מה הם עשו? עכשיו קיבלת, הרי כתוב, זה לא משנה כמה ידע, כמה מידע, כמה... בכלל יש לך דברים שאתה יודע או את יודעת. הנקודה העיקרית הסופית עם 7 קווים מתחתיהם, זה לא משנה מה אתה יודע, איך אתה יודע וכמה אתה יודע. משנה דבר אחד, רק מה שאתה עושה עם מה שאתה יודע. זה תמיד, הידע זה תמיד מה אתה עושה איתו. קיבלת ידע, קיבלת מידע, קיבלת עזרה, קיבלת את מה שקיבלת או קיבלת, זה השאלה היא רק מה את או אתה עושים עם זה. עכשיו, העניין הוא פה, שכשמקבלים מידע, אז אתה מבין שבעצם, ואני חוזר רגע חזרה לתחילת השיעור, על החצוצרות בחצות או על המלחמה שתבוא, ואתה צריך לתקוע בחצוצרות. ואז השם, נזכרתם לפני אלוהיכם, ופתאום ייזכר בנו. כי כשהעניין של חצוצרות, תראו, יהושע מפיל את חומות יריחו עם חצוצרות. בסדר, אנחנו נמצא את הפתרון, אומר לבת שבע עיקר. מקסימום תצאי ותיכנסי, ובוא נראה אם זה... ובת שבע גם תזכירי לאנשים, כמו שאת עושה, שאפשר לתרום, זה לא... כי אחד, אתם יודעים מה זה לתרום? זה לא רק עניין של צדקה, של צדקה. צדקה מהמסגרת שאתה סגור בה. צדקה, לדקה תחשוב רגע. נתת צדקה, הצלת ממוות. לא שאני צריך צדקה. הפעילות הזאת חייבת שתהיה בצדקה. כי למה? כי אנחנו חייבים שעוד אנשים ידעו. ורק אם, לא רק, רק כשה, לא רק אם, רק כשאתם תתרמו, כי אין מישהו אחר שיתרום, ואם יש אני לא רוצה, כי השם רוצה לזכות את אלה שרואים.
אז הנה החשבון שבת שבע שמה, תעבירו ככל יכולתכם, תזכו את עצמכם ותזכו את הרבים, אין מעלה גדולה מזה בעולם, במיוחד בתקופה הזאת. יש לכם ברכה מרבי חיים לכל אחד שתורם, וזו ברכה גדולה. טוב, אני ענה, הרי אין איראן באמת, אתם מבינים שהמלחמות מבוימות, איראן זה בעצם מי שיושב בבור, במתכל, או האהוד ברדק, או הביוב לקחיהו, כל אלה ואיראן זה אותו אחד, אין באמת ישראל ואיראן. עכשיו, אבל זה כמו שכל המלחמות מבוימות. עכשיו, כשהם רוצים לפמפם, כמו שאת אומרת, הם רוצים להעלות את סף התודעה שלך לחשש ממצב שהולך לקרות. מי שמאמין בבורא עולם כרגע, בדקה הזאת, זה שעת המבחן. בתקופה הזאת הוצרפתים כצרוף הכסף. אני שורף את הכל. אני בודק עוד פעם, אתם יודעים איך צורפים כסף? כסף בטבע מגיע גוש שחור ומגיל. צריכים לשרוף אותו. ועוד פעם לשרוף אותו. וללטש אותו. ועוד פעם ללטש. ועוד פעם שהוא מקבל את הברק הבועיק שלו. אז תדעו, השם בודק אותנו. בודק איך אתה מגיב לתודעה הזאת שהוא... שמשדרים לך, מלחמה לא מלחמה. אני עוד פעם חוזר, מי שלא הבין, אתם רוצים, שאלתם אותי להגיד לכם לאן זה הולך? אני לא נביא ולא בן נביא, אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד. שימו לב רגע. רבי חיים, שאתה מזכיר, עושה פעולה גדולה כבר כמה שנים בשמיים. ואנחנו, תדליקו לו נר, מי שיכול, בלי קשר לה. עכשיו זה החודש, זאת אומרת, זה יצא החודש שלו כבר, אבל זה אותו תקופת זמן. תדליקו לו נר, תתפללו ותבקשו שהשליחות שלו תצליח. ככה תעשו, תבקשו שהשליחות שלו תצליח. אני בזה קיצרתי. לא, אני תכף אסביר לכם על העניין, אבל בואו רגע ניקח את זה קודם כל לשאלה, ושימון פרס שימי אותו לדיראון עולם, זה... אני אגע בעניין הזה של פרס ופרס. בואו ניקח את זה רגע לשאלה, שאלה כאילו מה קורה עם המלחמה הזאת. הם חד משמעית מתכננים מלחמה, חד משמעית. אבל לקדוש ברוך הוא יש תוכניות משלו. ואתם חייבים להבין ולתפוס ראש עם הסיפור הזה. אם אתה מאמין בבורא עולם, ממה אתה חושש? ממה את חוששת? הוא שמר עלינו ושומר עלינו. אפילו חיילים שנכנסו לעזה, הייתה להם התגלות של רחל אמנו. זאת אומרת, עם ישראל יקר לבורא. והוא שומר עלינו מכל משמר. עכשיו, יש פה תקופה של בעירה, תקופה שיש לבאר וביארת את הרע מקרבך. ובשביל להוציא את הערב רב הזה, שישתלט פה על נבחרי העם, כל הנביאים וכל הנבואות והגמרות התנבאו על סימנים שקורים כרגע.
שבו עם ישראל, לצערי הגדול, התערבב בערבוב כל כך גדול עם הערב רב, עד שהכל נהיה כל כך מעורבב, שאתה כבר באמת לא יודע מי הוא מי. אבל הוא מגלה, הוא מגלה. הוא התחיל לגלות את זה בצורה חד משמעית, ערב אחר המגפה. הוא גילה שכל רב עם זקן, וכל ראש ישיבה שיזריק, או הורה להזריק, שייך לערב רב. קיבלת תמונת מצב על כל מי ששמחת או מי ששמחת לו. אם ראית אחד שקראו לו פי ערר, שמו של הצורר הנאצי, והפי ערר הזה, כשאתה חולה או שמצאו לך אחרתות רופאים שיש לאותו אחת או אחד איזשהו גידולון, אז שלחו, רץ ישר לפיירר. והפיירר יש לו זקן, והוא נראה גם חסיד, והוא הולך להתפלל 3 תפילות ביום. אבל הוא אמר להם, לכו תרוצו לקבל 7-8 זרקיה, שהוא בעצמו, אם הוא היה חכם, אילו היה חכם, היה בודק, מה יש בזרקיה? יש לו, מי הוא בכלל שיכול לבדוק? הוא חלק מהמערכת. אותו פיירר, ואותם רופאים, ואותם רבנים. הקדוש ברוך הוא מדביק לך תמונת מצב. הקדוש ברוך הוא מראה לך ולך ולנו. תתעוררו, הוא מנער אותך, הוא צורף אותך, תתעורר. תתעוררו כבר. אין רופאים, אין ממשלה, אין רבנים, אין שום דבר בעולם שיכול לעזור לך או להציל אותך ממה שחשבת. יש רק אחד יחיד ומיוחד, שמו יוד כיוו כבורא עולם. אם אתה לא הבנת שהתפקיד שלך או שלך בעולם הזה זה להתחבר אליו, איך אתה מתחבר אליו? קודם כל בלב שלך. אתה צריך לעבוד אותו גם עם הלב הרע שנמצא בתוכך ונקרא יצר הרע. הוא אומר לך, תצאי לחוץ עם מיני וביקיני, את תצאי עם מקסי ובקסי. הוא אומר לך, לשים כיסוי ראש, את תצאי, כי ככה נלחמים עם עצמך. הוא אומר לך, לך תניח תפילים, אתה תרוץ להניח תפילים, ולא תעשה את זה בשביל שאתה ממהר. כל סיבוב של התפילים, אבא, אני מתחבר אליך. אבא, אני, תודה רבה שאתה מזכה אותי להגיד לך תודה. ככה מתחברים. קודם כל עושים מה שכתוב ובאים מתוך האהבה. כמו שאתה רוצה אהבה, וכמו שאת רוצה שיואבו אותך, ואתה חייב בשביל לקבל אהבה, לתת אותה. לתת, נכון? יש כזה שיר, לתת כשאתה אוהב, אתה נותן את הכל. תחשוב שהאהבה הכי גדולה שלך נמצאת בתוכך, לא אצל הבלונדינית עם המיני, לא אצל החתיך מהבטיח, ולא אצל שום מקום אחר. האהבה הגדולה שלך היא בתוך עצמך. קודם כל, תתחבר לבוראיך. אין לך שום דבר בעולם מבלעדיו. אין לכם. אתם לא מבינים את המשפט הפשוט הזה? אז עכשיו, ברגע שאתה מתחבר לעצמך, את מתחברת לעצמך, הכל זז הצידה. כל הפחדים, החרדות, הכל זז הצידה. אבא שלי הוא מלך מלכי המלכים. הוא יוצר את כל התיאטרון הזה פה מסביב. כולם פה על חוטים. הביוב, האטום, המגפות,
כולם פה בובות על חוטים, כולם הולוגרמות בעברית צחה. אין כזה בעברית, אני אומר את זה בבדיחות. כולם פה חזיון תעתועים. אומר רבי עקיבא, לארבעה שנכנסו לפרדס. הפרדס זה מה שסובב אותך בהמשלה. זה הפשט, הרמז והדרש והסוד. אומר לכם, אומר רבי עקיבא לארבעה חכמים רציניים שהם גם מלאי אמונה. הוא אומר, מה שיגידו לכם, תחשבו ההפך. כי הם לא אתם טיפלו. ובאמת רק הוא יצא. אחד התחרפן, אחד כפר, ואחד הלך. עכשיו תבינו מה זה אומר. כל מה שסיפרו לכם, כל מה שמספרים לכם, זה הכל שקר. אתם רוצים להיות באמת האמיתית? הכל שקר. איך יוצאים מהשקר? קודם כל מבינים שהוא שקר. אז תגיד, שמע, יבוא עכשיו מישהו, יגיד, שמע, אתה אומר דברים רציניים, גדולים ומפחידים, אבל בוא ניישר, בוא תראה לי איפה השקר. אז יש לך בכלל איך לענות לו? הרי אומרים, תדע להשיב לאפיקורוס, ואז אולי הוא יקשיב לך. כי אפיקורוס זה אחד שכופר. עכשיו, או בנקבה, אותו דבר. עכשיו תראו, אני רוצה רגע, לחזור רגע לעניין הזה של פרס, מה שהיא שאלה, וגם להסביר למה זה קשור אלינו, ולמה זה... אני עכשיו מביא דברים מפי מורי ורבי, רבי חיים כהן החלבן, ששאלתי את השאלה הזאת לא על שמעון פרס, אלא על מה יש בפרס, שכל הזמן היא מהווה את המשקל הנגד. ענה לי רבי חיים הכהן, ובדקתי, אמר לי ככה, אמר, תראה, יש... אני עושה את זה, נגיד יש פה עכשיו שני קרניים, אתם רואים כאילו מה שקורן פה, האור הזה מאחוריי. אז הוא אומר, תראה, השפע האלוקי, האור האלוקי, יורד בשתי נקודות בעולם. בארץ ישראל ובפרס. יש נקודות שיורדים, אחד יורד בהר ציון, אחד יורד בהר ציון, אחד יורד בנקודה מסוימת בפרס. שני מוקדי כוח עצומים בצד הרוחני. והצד הרוחני הזה, שבעצם נמצא פה, הם לוקחים את הצד הרוחני הזה והופכים אותו לרוע, למקום רע ולמקום משחית ומשמיד. זה רק חלק מסוים, זה לא העם הפרסי, לא להתבלבל. כי כתוב, כשהייתה הגזרה בפרס, אז כל שושן נבוכה. זאת אומרת, העם נבוך, העם לא... בנימין בן אסתר, שהשם ייתן לו רפואה שלמה בעזרת השם. אז שאלת, שרונה, את בהזנה, וכולם בהזנה, אני שאלתי, תגידי לי רק אם הבנת את התשובה. עכשיו, שמה יורד השפע האלוקי בפרס, שצריך להיות לכל העולם. הם לוקחים את השפע האלוקי הזה, והופכים אותו למשהו רע. הם הופכים אותו למלחמה, בעצם לעשות קצר. אם נגיד שני קרניים יורדים, שתי קרניים יורדות, אז... בין שניהם, כשמקרבים אותם, נהיה קצר. הנה, אתם רואים שהלכו לנו שתי קרניים, זה כאילו שתי קרני אור, ממש מפליע, כחול והצהוב הזה. אז תדעו, אין לכם מה לחשוש מהעתיד, כי תראו, אדם דואג מהעתיד,
וגם חושב על העבר שלו. זאת אומרת שבעצם הוא שוכח את המצב הסטטי, המצב שאתה נמצא בו כרגע, מה שנקרא הווה. הווה זה שמו של בורא עולם. בפועלים שיש רק לעם ישראל, יש עבר, הווה ועתיד. שלושה פועלים. פעלים בשפה העברית. והשם של הבורא נמצא באמצע. יש עבר, יש עתיד, ויש הווה. שמו של הבורא הוא הווה. אי וב, לא אפשר להגיד י' כ' וב כ', זה השם שלו. שהוא בעצם מהווה את העולם כל שנייה ושנייה. עכשיו, אם הוא אבא שלך, ואבא שלך, אבא שלך יעשה, זה שהביא אותך לעולם, יעשה לך משהו רע? הוא יעשה לך משהו רע? ואם, זאת אומרת, גם, אתם זוכרים את השיר הזה של ישי ריבו? גם אם עשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח. זאת הסליחה האמיתית של אבא לבנו. וזה שתעמוד בחצות לילה ותצעק ותשאג, זה לא שם. הסליחה האמיתית היא בתוכך. צא מההרגלים. צא מהמרגלים. אנחנו חייבים להבין, אתה בחודש הזה ובכל השנה, כולה, צריך לדבר עם, לא, חייב, מה זה צריך? לדבר עם אבא. אבא, עשיתי משהו רע. לא יודע מה עשיתי, חשבתי משהו לא טוב. עשיתי, הלכתי לכן יוון, נכנסתי, אישה מחליטה ללכת עם מכנסיים, מחליטה לקנות ג'יפ, שופשופוני. בן אדם מדבר לשון הרע. אני סתם לוקח דברים קטנים. צריך לעשות על זה סליחה, אבל סליחה זה לא לבוא לסליחות. סליחות צריך לעשות כל השנה וכל יום, ואתה אומר וידוי ואתה מבקש סליחה. ובטח שבחודש שלול אתה צריך לתגבר את זה, ותלך באמצע הלילה, באמצע הבוקר, באמצע היום. תגיד סליחה, אבא חטאתי, פשעתי, אביתי. אבל מה הסיכום של חטאתי, פשעתי, אביתי? אתם מבינים? או רוצים לדעת מהו הסיכום? זה שאני לא עושה את זה יותר. זה לא שווה שבן אדם עכשיו יעמוד, ידפוק לעצמו 800 טופים ויעשה פה מחול של גורילה, אתם יודעים, טטטם, טטטם, ואז יבוא ויגיד, חטאתי, פשוט תסלח לי, ענני, ענני, ו... זה לא נכון, זה לא ערב שירה בציבור, וזה לא התכנסות לצורכי ציבור. המחילה האמיתית היא זה שאתה שומט את הכל. אתם יודעים מה זה? למה הגאולה באה בשנת השמיטה? תזכרו, עשיתי את זה פעם. החזקת את זה חזק? את כל מה שאתה אוהב להחזיק, את אזור הנוחות, את המקרר, את הסופר, את הקן יוון, את השקיות הבועקות עם המילות, עם המילים בצבע זהב ושחור של קרטונים, אישה חוזרת לה, כולה מתופפת מהקן יוון, כולה עם סמרטוטים, שהכל שם כישופים, והיא חוזרת לה בקן יוון, אחרי שאוריקה שם את המשכורת שהיא עבדה מייצאת הנשמה, הצאת החמה, ומחר זה יהיה סמרטוט לניקוי חלונות. אבל היא יוצאת עם עסקית מתופפת, 18 נעליים מפה, והעיקר שמות הכישוף נמצאים שם. וגם השמות, זה לא שמות עבריים לכל החנויות שיש בקן יוון. מה זה פוקס? עזבו את התרגום, שזה בעצם אומר לך הכל. מה זה פוקס? סוג של חיה ש... ארומה, נכון? ארומה, זה לא סתם נקרא פוקס, ב-X יש שתי פירמידות, מי שלא יודע. X, שתי פירמידות, שזה גם שייך לבבונים. וקסטרו ומאסטרו, מה זה השמות האלה בכלל? לכו, הכל שמות של כישוף. אין שם שם עברי אחד.
כמעט אני חושב שאין שמות עבריים. הכל זה פיצה, מה זה פיצה? שוארמה, מה זה שוארמה? כל השמות שאתה רגיל להגיד לא שייכים לעם ישראל בכלל. או הנה אסי הגיע ושיגר אותנו עכשיו לעולם שמעל העולם הרגיל. אז מה אתה צריך לעשות בשביל מחילה וסליחה אמיתית? תקשיב טוב, תקשיבו טוב. אתה לוקח, אתה יודע מה זה לשמות? אתה מחזיק את זה חזק. אתה מחזיק את זה חזק. אני סיפרתי פעם, ואני חשוב שאני אספר את זה עוד פעם, ואני מקווה שנקודת התובנה תהיה ברורה. יש מלכודת באפריקה שעושים אנשים לקופים. הם אוכלים את הקופים האלה, לא יודע מה הם עושים, צדים אותם, שישה אותו, לא משנה. מה הם עושים לקוף? תקשיבו טוב. אני אמרתי את זה בשיעורים אחרים, אבל רק שתבינו את הפרינציפ. שמים לו בתוך ריבוע כזה, שקוף, בננה עסיסית, או משהו שהוא, בננה. עכשיו, מה קורה? כשהקוף מכניס את היד ותופס את הבננה, הוא משחרר איזה חוט, והחוט הזה מוריד לו על היד, סגר, סוגר לו את היד. ואז הקוף רוצה לקחת את הבננה, מושך את הבננה, ולא מצליח, לא מצליח לצאת, לא מצליח, ואז תופסים אותו, צעדו אותו. אבל הקטע הוא בתוך המלכודת הזו, ופה צריכים להבין את המוסר הסקל שמסתתר, וזה אמיתי המלכודת הזו. אם הקוף היה עוזב את הבננה, אז החוט היה עולה למעלה, וזה היה משחרר לו את היד. מה שחסם אותו היה עולה, הבננה, הוא תפס אותה ככה, אז הוא הוריד עליו את המחסום. אם הוא היה עוזב את הבננה, היד שלו הייתה חופשי, הוא יצא לחופשי. והוא, הקוף, רוצה את הבננה, והוא לא יצא לחופשי. זה כל כך מקביל לחיים שלנו. אנחנו אוחזים בבננה, אבל זה אוחז לנו את היד. אם תעזבו את אזור הנוחות ואת החומר, זה הבננה בהדמיה הזאת, תיפתח לכם המלכודת ותוכלו לצאת חופשיים ולברוח. בקיצור, העניין הוא שבתוך כל מה שקורה היום, אנחנו אוחזים במה שאנחנו מאמינים בו. אזור הנוחות, אותה בננה. עכשיו, מה אומרת לך? מתי בא הגואל? בצאת שנת שמיטה. מהי שנת שמיטה ברעיון הכללי? כתוב בגויים לא התחשב על מה שכתבת חגית. מי אומר לך את זה? בלעם. אומר לך בגויים לא התחשב, זאת אומרת שבתוך הברכה שלו יש כללה. ברגע שאתה מתחשב בגויים, אז אתה בעצם אכלת אותה. תדעו לכם כולם, קשה ליישום, אבל זה כל הגאולה. הגאולה קשה, מה חשבתם? שהיא קלה? אתה רוצה להיגאל? יש בזה קושי. הוא אומר לך ככה, כל מה שאחזת, כל מה שלמדת, כל מה שאתה חושב שהוא חשוב לך, הבית שלך, המיטה שלך, המכונית שלך, הבוס שלך, העבודה שלך, המעמד שלך, החליפה שלך, כל מה שיצרת לעצמך בעולם התעתוע והחלום, כך ותשמוט. תשמוט, כי אלה ששומטים, לשמוט זה לא לעזוב, זה לא לשים בצד, אולי אני אחזור אחר כך. לשמוט זה לעזוב וללכת קדימה. שכחתי. שכחתי לאן אני הולך. כשעם ישראל יצא ממצרים, הוא שמט את כל, תחשבו עכשיו, מאות אלפי אנשים לא יודעים לאן הם הולכים. הם כולם מאמינים לבן אדם אחד. נכון, הוא עשה פלאים וקסמים וקשפים, אבל בעולם של מצרים כל הקוסמים ידעו לעשות את מה שהוא עשה. אבל הם האמינו בשם ובמשה עבדו.
אם את או אתה מצליחים להגיע לאותה רמה של רצון לצאת ממצרים, אתה שומט את הכל, אתה עוזב את כל מה שחשבת שהוא נכון, כי אתה חי בעולם של שקר מקצה לקצה. אם את עכשיו באת לאבא שלך לבית המחלות, מה הם יעשו? עדיף היה משאירים אותו בבית, היה אולי חי. שאנשים באים ולא מבינים שזה אזור הנוחות והגיע הזמן לצאת ממנו, לא להאמין יותר בממסד. לא להאמין, זה שקר. זה הממסד, זה הבתי המחלות שהזריקו אתכם למוות, והם אם הרגו אתכם לאור היום, אז עכשיו שהפקרת את אבא שלך בבית המחלות, את חושבת שהם יחיו אותו? אז את חולמת. תתפללי לבורא עולם שיוציא אותו משם, ואני מתפלל בשבילך שיוציא אותו משם. אתם ממשיכים להאמין להם? תשמטו את כל החרטה שלהם, כי למה? בגלל שאתם ממשיכים להאמין לכם, אז הוא עושה לכם עוד מגפה מבוימת ועוד זריקה. צריכים להבין, אנחנו נמצאים באחת התקופות הכי קשות שיכלו להיות בעולם הזה, אבל מצד שני, האור בקצה שמנצנץ, זה התקופה הכי מאתגרת. מה האתגר? הוא לעמוד בניסיון. אומר רבי, אני עונה לעירית, אומר, תקשיבי טוב, לא אני אומר, רבי נחמן, שהוא בעצם הרבי של הדור הזה, אומר, עדיף לו לאדם, לזעוק לבורא עולם אני לא נושם, ולא לרופאים האלה. שיזעק לבורא עולם, ואם הוא צריך לצאת מהעולם הזה, זה רק אחד מחזיר אותו או מוציא אותו. אני אראה לכם, תראו לי איזה סרטון, משהו מדהים, אבל אני חייב להסביר לכם. הוא לא ימות, אל תדאגי לאף אחד, בוא נתחיל, מי ישיר אותו, הם יהרגו אותו, שם תפקרת אותו למוות, אין מה לעשות. אני אומר את זה בכאב גדול, אבל אנחנו אנשי אמת. הסיכוי שלו למות בבית חולים, פי מיליון מאשר הוא יישאר בבית. פי מיליון, לא פי אלף, פי מיליון. תשים זה מה שאת רוצה. כי את מאמינה שהרופא, את יכולה להביא לו רופא הביתה. חייבים לעשות משהו, ברור, אבל מה פתאום אליהם? תביא רופא, תשלמי לו כסף, תגיד לו בוא תבדוק את אבא, חסר לו חמצן. הוא בטח קיבל זריקות, נכון או לא? שהוא לא קיבל זריקות, אז הוא לא יודע בן כמה הוא, אבל קוראים לו בשמיים לחשבון, חשבון נפש. גם אם הוא בן 17, זה לא קשור, אני חלילה לא, אני מברך ואומר ומתחנן מבורא עולם, שיציל לך את אבא שלך, שירפא אותו. רק הוא, אין לנו שום דבר אחר, חייבים להבין את זה. עכשיו תראו, כי שם הורגים. אם לא הבנתם, בבתי מחלות הורגים. לכן זה נקרא בית חולים. לא כתוב בית מרפא. פה מרפאים, פה הורגים. כי הם חיים מאנשים שחולים. או במתים. אם הוא מחוסן, אז תבידי, הם החליטו כמו בשואה הקודמת לחסל קודם כל את המבוגרים. אבל הקדוש ברוך הוא עוד לא הרג אותם בבת אחד, אמר להם תעשו תשובה. היה רץ, עושה צדקה, תורם, צדקה תציל ממוות, תלכי עכשיו תתני צדקה, תציל שהוא איתן את הצדקה. מה הסיפור? צדקה. תראי, שרונה, ואני אומר חרד לשלמה, פה נמדדת האמונה שלה. פה נמדדת האמונה. אני לא שולל את העזרה של רופאים, במקרים אורתופדיים, כי זה תמיד היה בעולם. אדם שובר רגל, אז עושים לו גבר, עושים לו קיבוע, או עושים לו ניתוח מסוים לרגל. אבל זה, רגל יד או צבעות או כאלה, זה הרפואה יודעת, יש לה מענה. אני מדבר על הרפואה הפנימית. כל מה שקשור לחלקים הפנימיים של האדם, שומר נפשו ירחק מבתי מחלות. ירחק. אורתופדיה, עיניים, אוזניים, הם יודעים לעבוד. וגם כי קרו את זה באופן פרטי, למה אתם צריכים להיכנס אליהם כשאתם יודעים שהם מסכנים אתכם? אתה נכנס עם כאב אוזניים, אומרים לך, תשמע, יש לך, ראיתי, בוא תעשה בדיקה לקורונה, לחרטרונה. אומרים לך, וואלה, יצאת חיובי, וואלה, בוא תקבל זריקות, תתאשפז. אתם קולטים על מה אתם מדברים? מה, על מה אתם מדברים איתי?
אז אם את חרד לשלמה, אני אומר לשרון, אז זה לא קל לדבר. אני החזקתי ילד שיצאה לו הנפש, בלה משהו, ונחלק למוות. ובזעקה שלי לבורא עולם, החייתי אותו. הוא היה מת. והיה לי מקרים בחיים, הרי מי שלא יודע, אני גם הייתי מציל בים ובבריכה. ולא מזמן, לא לפני הרבה זמן, הצלתי איזה ילד, גם כן קטן, שתחיל לבלוע מים בבריכה של הקטנים. לא משנה, לא בא לפאר פה שום דבר. אני רק יכול להגיד לכם שמי שחי באמונה, אז במקרים הכי קשים שאתה נמצא בהם ואתה נמצא בהם, מי שלא עבר את מה שחיים עיקר עבר בשנים האלה, אתם לא יודעים מה זה ניסיונות שהשם עושה לך. אבל מתי אתה ניצל? כשאתה משנן לעצמך, או את משננת לעצמך. גם פה תבין, דוד המלך אמר לך, תשתמש בכוח הכי חזק שיש, זה הפה שלך. אומרת, אני גם לא יודע להחזיר נפש שיוצאת מבן אדם. עשיתי פעולות, דחפתי את האצבע לתוך הלשון שהוא בלה, עם אותה פיתה שהוא בלה. הלסת שלו נסגרה לי על האצבע. זה כאבים איומים. אבל עם הכאב שלפתי לו את הלשון ואת מה שהוא בלה, והתחלתי לעשות לו החייאה. והוא קם לתחייה, הוא היה קר, כבר נהיה הגוף שלו, ונהיה מתוח, הלסת שלו ננעלה, וניצל. זה לא החיים הציל, כל הבורא ששלח לי באותו רגע שליח, או דברים שקורים לך. וראיתי כבר אנשים מתים לידי, ראיתי דברים, היינו בצבא, במקומות מסוכנים, עבר לי כדור ככה, כאן, צ'ק, בתוך האוזן, ליד האוזן. ראינו הכל כבר, הקדוש ברוך הוא שמר עליך, רצה לקחת אותך, הכדור הזה היה זז עוד חצי סנטימטר, זהו, לא היית כאן היום. ראינו הכל. אנחנו חושבים שראינו הכל. כל אחד מה ששם אותו הקדוש ברוך הוא. אבל תדעו, אני אומר לעירית, קודם כל תתני צדקה, תני מחר בבוקר, יש פה את החשבון של של משמש, של בת שבע, הנה היא שמה, תפקידי מחר ברוחב לב, צדקה להצלת אבא. בוא ננסה, אולי זה יעזור לו. תעשו, צדקה, תציל ממוות, מה לעשות? תראו, אני אומר, הדבר הוא לדעת לצאת מהמצב שאנחנו נמצאים בו. והקדוש ברוך הוא רוצה שתשמטו ותשכחו את כל מה שאתם יודעים וידעתם. אני אמרתי שכבר החזרתי נשמות או נשמה, לא משנה. לא אמרתי שאני יודע. אמרתי, יש לי קרא מחיי מתים. זאת אומרת, יצא לי להיות בסיטואציה של לחיות מתים. והם חיו, בחיים עד היום. אז מה לעשות? אז מה, זה אומר שאני איזשהו משהו מיוחד? לא. עשיתי כמה... למי נתת צדקה? מעניין אותי, רית, למי? למי נתת? לבית כנסת? לאיזה רבי שעבר להזריק? למה הנה החשבון? למה לא שם פה? אנחנו צריכים את הכסף להציל עוד אנשים. אבל אנחנו מקום אחרון בתור, מה לעשות? זה חלק מהכפיות טובה, זה חלק ממה שאני מתמודד איתו כל יום. אנשים שבאים איתך, ואתה מציל להם את החיים, ואתה עוזר להם, הם לא יעזרו לך לעזור לעוד אחרים. לא יעזרו. אנחנו רואים את זה בתרומות. בת שבע מסכנה, כמה היא שמה כל ערב שאנחנו עושים שידור, תתרמו, מה אתם תורמים? 50 שקל? לא שתתנו כמה שאתם רוצים, אף אחד לא אומר לכם. אבל אתם מבינים שבשביל לעשות משהו צריך כסף. ולי, אם היה לי עכשיו, לא אם, כשיהיה לי, אני בטח ובטח ישים אותו בשביל להציל עוד נפשות, כי עוד מעט הכסף שלכם לא ישווה כלום, אתם פשוט לא קולטים את זה. אתם לא הבנתם לאן אתם הולכים בכלל. אתם לא מבינים.
עוד שנייה, היום אומרים לך, אל תוציא 5,000 שקל מהבנק, מצלצל לך המנהל, הכסף שלך, עבדת עליו, של אבא שלך, של סבא שלך, מי זה מנהל הבנק שיתקשר אליך ויגיד לך מה אתה עושה עם הכסף? אתם לא קולטים שברגע שאתם עונים לו, אתם נמצאים בטמטמת של עצמכם וקברתם את עצמכם עוד מטר בקבר שאתם, בשואה שקורית פה היום. תבינו מה הולך פה. תבינו מה הולך. את אומרת, אני אומר, טוב, אני לא שולט, לא, אני אומר, אם, ותדעו לכם, בשידור הזה צופים לפחות 100 איש, לפחות. זאת אומרת, אם כל אחד היה שם 1,000 שקל, מחר בבוקר היה בקופה 100,000 שקל. יכולתי, ואני אוכל ואוכל, לעשות עם זה דברים שיצילו עוד אנשים. אבל אתם לא נותנים. אין, אין, אנחנו שומרים את הכסף. שומרים לאבא, האבא צריך לתת, לא הבן שלו. הוא צריך להגיד לו, אבא תיתן צדקה, לכי לחשבון שלו, תוציא עכשיו כמה אלפים, תתרמי. עכשיו, רוצה להציל אותו, לא, לא יודע אם זה יציל אותו, אבל ניסית. הנה, את רואה, גם הנה, הקדוש ברוך הוא נותן, מגלגל זכות ביתי זכאי. זה לא קשור... מגלגל זכות בידי זכאי, זאת אומרת, אם אתה הצלת, או את הצלת, או אמא שלך הצילה, או כל אחד שעזר למישהו אחר, זה זכות. זכות. יש חשבונות בנק, יראית, מה הבעיה להעביר? יש פה, את יודעת כמה בנות מארצות הברית שולחות? יש מי שלא, לא רוצה להגיד שמות, אבל תדעו לכם, הברכה שהכסף שלה מתברך, בזה שהיא נותנת, כי... זה, אני לא אומר את זה הכל בצנאה והכל בזה שתבינו. כל מה שאנחנו עושים זה להציל אנשים. לא רוצים רייטינג, לא רוצים שום דבר. אנחנו חיים מהיד לפה. אנחנו רוצים להציל אנשים. לי הקדוש ברוך הוא שם אותי בניסיון הכי קשה שיכול להיות. לקח לי את הרכוש, לקח לי את מה שאת לא רוצה לקח לי. והשאיר אותי על הקצה. אני אף פעם לא ביקשתי נדבה מאף אחד, ולא יבקש. אני, אפילו שאין לי, אני אומר, תשמע, יש לך כמה שקלים, בוא נלך נלחם, כך, כמה כסף העורך דין צריך בדוד המלך בשביל להילחם שהכנסייה לא תגנוב לנו את השטח. אני משלם מאיפה שאין לי. אני נוסע עם דלק שאין לי, עם רכב שאין לי. אז בא מישהי ואומר לך, אני מסיעה אותך. עשתה מצווה, קנתה לעולם הבא. בא מישהו ואומר לך, תשמע, אני עוזר לך פה, לך תשלם לעורך דין. בא מישהי, ראתה את עורך דין בשטח, לקחה מה שהיה לה בכיס, לא חשבה, הוציאה, נתנה לו. ככה בונים עולם בחסד, כי מי שמציל את הר ציון ושומר עליו, אז הוא מקבל את עולמות עולמות הבא. זה לא לבוא להר ציון ולשבת, שם יש מלחמה הכי גדולה בעולם, מנסים לגנוב את הר ציון. וזאת המלחמה גם שלי. זה נמצא, תראי, את יודעת, בת שבע, את שואלת אם הצלחנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשתדל. אז אנחנו עושים בקטנה, אז העורך דין הגיש בקשה, בינתיים הם חיסו את מה שהם פתחו. המלחמה כל הזמן נמצאת ברובדים כאלה או אחרים. אני גם אומר לה, עורך דין, אז אמרת, שמע, מה שאני יכול אני אתן לך. זה אני חי, לא אני חי, התרומות האלה הולכים לשם. רק להגיד דוגמה. עכשיו, רצינו לפתוח אולפן, לשדר, כאילו שיהיו בו אמצעי זה, אבל זה עולה המון כסף, ואני לא רואה, והייתי בטוח, 1,000 איש, כל אחד מוציא 1,000 שקל, יש לך כבר כסף. איזה 1,000 איש? כמה עשרות בודדים וכל אחד מהם קנה עולמות של עולמות על כל אגורה שבשקל שהוא שם. אפילו, הקדוש ברוך הוא, תבינו, אם מחר תהיה מלחמה והכל ייהרס, מה אתה חושב שימדדו אותו בזה שהוא קנה ציוד? ימדדו אותו ברצון שלו שיהיה אולפן. אם אותו אחד יקר שבא ותרם את כספו לעילוי נשמת אביו, אתם יודעים מה קרה לאביו ברגע שהוא תרם? אפילו שעוד אין אולפן. כי זה הכל תעתוע. עצם הרצון שלו שאבא שלו יעלה בשמיים, הוא העלה את אבא שלו בשמיים לעולמות אחרים.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אני לא צריך להוציא את הגרון בשביל שאנשים יתרמו. זה מבייש אותי, מבזה אותי ומשפיל אותי. אתם מדברים עם מישהו שהיה לו הרבה מאוד כסף, בכל פרופורציה. אתם יכולים לראות החודש, הראו רק מה ששלמה לחיאני ויורם שקד גנבו, רכוש בשני מיליארד שקל. אתם יודעים מה זה שני מיליארד בכלל? מישהו יכול להבין את זה? אבל זה לא הם, זה שני גנבים, שלמה לחיאני, אמר שימו ושם זכרו, יחד עם השופט יורם שקד, עם כל המערכת שמחפה עליהם, שכולם שם מושחתים וגנבים. אז אלו הניסיון שלי. שם אותך באולימפוס ולקח לך, אולי רק באופן זמני, הוא רוצה לנסות אותך. כששולחים את אברהם לעקוד את הבן שלו, הוא לא מהסס. גם אני ישבתי בעקדה הזאת כמה ניסיונות בחיים שלי, והכל למען שמו. אם חיים הקטן יכול לעבור את זה, אתם לא יכולים לעבור את זה? אתם לא יכולים לעבור את זה? אני לא צריך, אנשים אומרים, תשמע, אתם צריכים לראות, אם הבן אדם הזה עושה למען בני אדם, הלב שלכם היה צריך לשחרר. מה זה הקמצנות והקילאיות הזאת? הייתם צריכים לבוא ולהכניס את היד לכיסים, את המעשר של יד. אין אדם שלא מרוויח פה 10,000 בשניים או חמש. אין! כי הוא שקרר אם לא. כי אי אפשר לחיות פחות מ-10,000. אי אפשר. כי היום שכירות עולה 4,000, 3,000, משכנתה. עולה. מאיפה הבאת את ה-3,000-4,000? הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות גם אותך. אתה מוציא ומעשר? אם אתה הולך תורם לבית כנסת, אתה מחרטט. כי אתה עומד מול מישהו שמציל אנשים וגם לפעמים מציל אותך בעצמך או אותך. דבר ראשון תלך אליו. או תלכי אליו. מה פתאום? נכון, נכון, אני לוקח את ההתבזות הזאת, ואני אומר מה שבת שבע אומרת, מילים בסלע ומילים נכונות. ההתבזות הזאת, אני עובר אותה כחלק מאותו מסלול שאני צריך לעבור. מה זה חי בסרט, מי שחושב? כל מי שעונה לי עכשיו, הוא חושב שמתכוונים אליו. איי, איי, איי. אני מדבר על 1,000 איש, חגית, את לא היחידה, 1,000 איש שצופים ולא נתנו אגורה. יש כמה בודדים ובודדות, ועל כל אחד מהם, על כל אגורה שלהם, אני אומר לך, אומר לכולכם, ברור שהייתי, אני צריך, אני, שרונה, מי שלא מבין, לפני שהתחילה החרטרונה, אני הלכתי על חשבוני הפרטי והשקעתי, לא אגיד לכם איזה סכומים. עזבי, עזבי, זה לא מילים נכונות, לא נכנס לזה גם. אומר לחגית, לא נכנס, זה לא משהו אישי. הדברים האלה נמדדים ברצון. אז אני אומר רק, עולה לשרונה, לא כדבריך, את תמדת איתי באחד המשפטים, נכון? את ראית מה עושים למי שמגלה שחיתויות. והטלוויזיה לא תסכן את עצמה. לא הערוץ הראשון ולא הערוץ השני, והם עשו עליי לפחות 5 כתבות. רק לפני חודש וחצי כתבה, אתם יכולים לראות אותה, תכנסו לקיר שמה שנקרא בזה, ותראו. מה, סתם עושים כתבה על ראש עיר שגונב מאות מיליונים, וחיים עיקר מרים אותו בזום, ואומר, אלה גנבו לי את הכסף. הרי היו טובים אותי על הוצאת דיבה. השופט יורם שקד, לכו תבדקו, תראו את הסרטים, תראו את המאפיה, תראו את הילד שקר ואת הילד, את האסתר ההפך מחיות, או חיות, גן החיות שנמצא איפה שאסתר נמצאת. אז מה? זה כולה ניירות. כולה ניירות שאתה אומר, אין לי כסף, אתה חוטא, ובימים כאלה של אלול, אתה נכנס למצב של מסכנות. אם אמרת שאין לך כסף,
אז הקדוש ברוך הוא תכף יראה לך מה זה אין לך כסף. תיזהרו במילים שאתם מוציאים, ותיזהרו בתלמידי חכמים. אל תגידו אין לי כסף, אסור להגיד. וזה לא משנה כמה אתה מרוויח. אם היה לך רצון, הדיאלוג הזה זה לא ביני לבין חגית, הדיאלוג הזה זה ביני לבין עוד 900 חגית. הוא יותר מ-900. כי למה? יש אלפים שמקשיבים. אלפים מקשיבים, זה אמיתי, אני יכול להראות לכם אפילו, תראו מחר או מחרתיים כמה ראו את השידור. יהיה כתוב, כי משקרים, אבל מינימום. איפה הם כל אלה? איפה כל אלה שביקשו מהם לתרום? מעשר. מעשר אתה חייב לשלם, כי מה זה חייב? אם אתה בן אדם שמאמין בבורא עולם, את חייבת ואתה חייב על אפך וחמתך. אם אתה לא מעשר, את לא מעשרת, את קודם כל לא תרוויחי בחיים ולא תרוויח בחיים, ואתה גם, כשאתה לא מעשר או לא מעשרת, אתה עובר עליו מהתורה. עשר תעשר, ככה כתוב, מצווה, כמו שאת שומרת שבת, תשים בפלטה, ככה צריך לעשר, אין הבדל בין מצווה למצווה, ועדיף לך לעשר, לחלק את המעשרות שלך, אין בעיה, תחלק לאו ככה וככה, ואתם רואים שפה מצילים חיים, ואנחנו תקועים, רוצים להציל עוד חיים. אז למה מתווכחים? אין לי, אני ביטוח לאומי. אתם לא חייבים לשמוע את השיעורים האלה, אתם לא חייבים שום דבר. אתם לא חייבים, אתם לא חייבים, אתם יכולים לעשר, לא חייבים כלום, אני לא פה נמצא באיזה מסע שכנוע, אני בא גם פה להציל אתכם. כי המעשר והתרומה שלכם מצילה ממוות, אבל אין לי מי לדבר. אם אני מקבל כאלה תשובות, תדעו שבן אדם אומר, אין לי כסף, במיוחד שהוא נמצא עכשיו, אתם רואים את הקרניים האלה שפה, אתם רואים פה את האיש הזה. זה מלאך צבאות, אם לא הבנתם. מלאך השם צבאות, החלבן הקדוש, מדבר מפי. אתם מבינים עם מי אתם מתעסקים ועם מה אתם מתעסקים בכלל? אנשים, הצלנו לכם את החיים, לא אני חיים, אני בטל ומבוטל, הוא שלח אותי ואנחנו עשיתי את זה שנים, הוצאתי את כל מה שהיה לי, חסכונות, לא חסכונות, ושמתי בשביל לעשות סרטים, להציל אנשים, אנשים לא יודעים על מה אני חתום, על איזה סרטים, אבל מבחינת כל השתיקות עדיפה לחכמים. אני אומר את זה רק בשביל שתדעו, שכל אחד ממכם יכול להשתתף בזה, כל אחד יכול להיות חיים עיקר, כי מיוחד שאתם באים ואתם מקשיבים, אתם יכולים להיות חלק מזה. אף אחד לא ביקש לך שתיתן את הבית ולא תיתן את הסבתא שלך. אמרו לך, תעשר, תשתוק, תעשר. תעשר! תעשרי, מה קרה? ביטוח לאומי את מקבלת, קחי עכשיו, שימי. אין פה מחשבות בכלל, אבל לא מאמינים. תשאלו את אלה שתרמו. לא רוצה לחשוף אותם. תשאלו. אם הם לא הרוויחו פי כמה. פי כמה! כי הם, הרי תבין, אני מדבר, ואני אומר לאנשים, תאסרו, כי הקדוש ברוך הוא לא מבטיח על שום מצווה שתקיימו הבטחות. זה המצווה היחידה בעולם, שהוא אומר לך בסופה של המצווה, אתם הרי בוחנים אותי, עם ישראל בוחן אותי בכל מה שאני אומר. הוא אומר, בחנוני רק בדבר אחד, בחנוני נא בזאת. תאסרו גם כשאין לכם, תאסרו. כשאתה או את מאסרת, השם אומר לך, אתה בוחן אותי עכשיו, ואני מוכיח שאני נותן לך את מה שהבטחתי. הוא אומר לך, אסר שתתעשר. אז אולי את לא מרוויחה היום 10,000 שקל, אבל אם מה-5,000 היית מאסרת 500 כל חודש, הוא מעשר, לא מדבר על חגית או על רונית או על צפית, זה לא מעניין, זה פשוט רק בשביל הדיאלוג. זאת אומרת, מבחינה עניינית, אם מישהו היה שם, הוא היה המרוויח, הוא היה הזוכה. אבל אין לכם זכויות. כמו שאתם לא עולים להר ציון, אין לכם זכויות. אני אספר לכם משהו על הרב פיש. בואו תקשיבו טוב, הרב פיש זה היום ההילולה שלו, ואני אסביר לכם למה אני מתכוון. אחד הדברים, אחד האנשים הקרובים לליבי, זה מישהו שהיה קשור מאוד
לרב פיש, היה עוזר שלו, לא משנה עכשיו שמות, לא משנה כלום. תקשיבו טוב, היה יהודי בשנה הראשונה או שנייה לפטירתו של הצדיק הזה, אברהם פיש, בן יוסף חיים, הלך אדם בבית כנסת מסוים, לא נגיד מקום שלא יהיה זיהוי, אבל זה סיפור אמיתי לחלוטין, אפשר להביא את זה מהמקור עצמו. עכשיו שימו לב, תקשיבו טוב. שימו לב, שימו טוב, תקשיבו טוב למה שאני עכשיו אספר לכם. הלך אדם שרצה לכבד את הרב פיש לבית כנסת שבו הוא מתפלל, ושכר אוטובוס מפואר, והזמין קטרינג, אוטובוס זה 55 אנשים, והזמין קטרינג, והזמין, זה היה בהזכרה, כמו היום, י' ג' באלול. היום לפני כמה שנים. הוא הלך, שכר אוטובוס, ועשה מודעות, ופרסם בבית הכנסת, ועשה פליירים. וכולם התקשר לוודות שהם באים, ואמרו לו, אנחנו באים, בטח באים. בקיצור, תקשיבו טוב, הבן אדם הזה מגיע, האוטובוס קבוע עם כולם בשבע בבוקר, שמונה בבוקר, האוטובוס המפואר והנוצץ עומד, הנהג מחכה, הוא מחכה, כולו לבש חליפה לצורך האירוע, ומחכה. ומגיעים רק 15 אנשים, אפילו לא, לא יודע כמה, 10-15 אנשים. עומד, מחכה ומתחיל קשר, אנשים לא עונים לו כבר, לא באים. הנהג אומר לו, תשמע, כבר שעה מחכים, שעה וחצי ילך לך היום, השעות דופקות. אין ברירה. הבן אדם עולה לזה עם הקבוצה המצומצמת שבאה ואומר, מתבאס על האוכל שהוא שילם, על הקטרינג שהוא הזמין, על האוטובוס, והוא רק חלק מהאנשים. קיצור, סיפור אמיתי, אני יודע את זה ביום שלו. תקשיבו טוב. והוא חזר הביתה אחרי שהיה האירוע, והוא חזר עם שברון לב, די עצוב, שהוא באמת השתדל, הצדיק הזה, הרב אברהם פיש, שיבואו אנשים ויבטיחו לו ויחזבו אותו. ואת אותה הרגשה פנימית, מה שנקרא דיווי לב הזה, דאבת ליבו, סיפר לאנשים, ואז הוא סיפר את זה לאחד האנשים שהיו קרובים לאברהם פיש. טוב, זה היה יום, יומיים אחרי, הוא אומר, תשמע, והוא לקח את זה כל כך קשה, שהוא בא לבית כנסת, ואמר, מה, לקחתי והזמנתי לכם, ולא באתם, וכאילו התבאס, אמרתם שאתם באים. הוא הלך לישון באותו לילה, כשהוא עצוב על כל הסיפור, והוציא את המרורי ליבו בפני האנשים. בלילה הוא חולם חלום. מי מגיע אליו בחלום? אברהם פיש. ומה הוא אומר לו? מזה תלמדו מוסר השכל. מגיע לו בחלום אברהם פיש ואומר לו, תראה, תודה רבה לך על כל מה שעשית. אבל תדע לך שמאלה שבאו זה אני הזמנתי. אלה שלא באו, זה אתה הזמנת, ואני לא רציתי שהם יבואו. אין להם את הזכות. אז תהיה רגוע, תודה רבה לך, משמיים אני מברך אותך. נתנו לו רשות לבוא אליו בחלום, אחרי שהוא כל כך, ובא אליו והסביר לו, שאלה שלא הגיעו, פשוט אין להם זכויות. גם לי זה קרה שהזמנתי אנשים להר ציון, והכנו וביקשנו, והגיעו הרבה פחות ממה שהבטיחו שיבואו. אז לפעמים יש לך הרגשה כזו, אבל היא מהר מאוד איפסו אותי, אמרת, שמע,
ודוד המלך הזמין, זה לא אתה. לא היה להם זכויות. אז אלה שהתאמצו והגיעו, אז קודם כל שתדעו, יש לכם זכות גדולה להגיע כל ראש חודש, לבשל, לתרום, לתת משמתכם, לעשות, מה שנקרא, לבית השם הולכים ברגש. רגש זה רש, רוחות, גשמים, שמש. לבית השם הולכים כשחם ומזיעים ולחות ויש פקקים. זה מבחן המציאות. אתם כולם, כולנו נמצאים כל אלפית שנייה בניסיון ובמבחן. ולכן חייבים להבין שהדברים האלה, אלו שאנחנו מדברים, צריך זכויות. גם להגיע לשיעור הזה צריך זכויות. זה בוחרים את האנשים בפינצטה. וגם שבת שבע יקרה, לוקחת מזמנה, היא מתוך אמונה עושה את זה, ושמה, או הבחור שתרם את החשבון בנק שלו, זה לא חשבון של חיים, זה מישהו שתרם, או זאתי שאומרת אני בא, או הבנות שבאו והסיעו אותי, לאן שהייתי צריך להגיע לכל מיני מקומות. אז אלה לקחו מכספם, מדמם, אלה שהסיעו בזכר ואלה שהסיעו בנקבה, והייתה גם אישה שאמרה, קח אוטו. זאת אומרת, רצתה לתת לי אוטו. זה היה, אי אפשר היה לנסוע באוטו, זה לא משנה. מי שלא מבין, שאם הגעת למצב כזה, שאתה, אז תמיד שכל אחד שעוד יש לו זכות. יש לך זכות שאת נותנת, מה את חושבת? ואת יודעת שהאלף שקל האלו, המאה שקל, או האלפיים, או לא משנה כמה, או כל מי שנתן, אתם יודעים מה קורה בשמיים לאיש הזה? לאן מעלים אותו? או את מי שהוא רצה להזכיר? או את כל מי שהוא רצה לעזור לו? מה אתם חושבים? רבי שמואל היקר, ורובן היקר, ויש עוד אנשים שלא רצו שאני אזכיר את שמם. יש. הם ביקשו מאוד, תדעו לכם שזה כל אחד ואחת מהם. יש אנשים פשוטים, שבאים וזה עושה צמרמורות ועושה, ואתה, אני משתמש בזה. יש כמה אנשים ונשים שבאים להר ציון או שתורמים בזה, וזה מפעים לי כל פעם את הלב מחדש. אומר לקדוש ברוך הוא, אני אומר לו בהר ציון, תראה אותם את אלה שבאות ובאים. לא חושבים, מבשלות, מבשלים, שמחים, מביאים תרומות. אמרתי, אני אומר לדוד המלך, ואומר לבורא עולם, תראה, בשביל אלה תביא את הגאולה. כי בשביל אלה זה הצדקניות. אלו האנשים שמאמינים בלי לחשוב, לא עושים שיקולים, לא מעניין אותם כלום, לא מערערים. הם עושים את זה בשביל בורא עולם ובשביל שליחיו. למי אתה נותן שאתה נותן צדקה? למי את נותנת? למי? למזכי הרבים, האמיתיים, לא כל אלה עם הפיג'מות ועם המיליארדים והמרצדסים. זה לא. זה שם הקדוש ברוך הוא לא נמצא. הזיכוי הרבים נמצא דווקא בדברים הקטנים, אצל האנשים הקטנים. מי שלא הבין את זה, לא למד את זה, לא למד כלום. אמן, אמן. רבי ראובן היקר, כל הברכות יחולו על ראשו. באמת, זכיתי להכיר אנשים שאתם יודעים, אני כל השנים האלה מתמודד עם ציר הרשע הגדול במדינה, אני מתמודד עם שופטים, עם עוכרי דין, עם אנשי עסקים, עם מיליונרים, מתמודד איתם, עם שופטת האסתר והבית חיות שלה, וכל אלה, איתם אישית, עם הביוב הזה, עם שרי המשפטים, זה שקורא רפורמה, ותראו איזה זבל כימי, רמאי ושקרן, אתה עושה רפורמה. אני מביא לך נתונים, שופטים גונבים,
הוא לא עונה לי בכלל, זה בטיפול, הוא לא עונה. זה אותו זבל כימי הזה שעכשיו הוא שר משפטים ומחרטט אתכם על רפורמה משפטית. הרי היה לו דרך התיק שלי לקום ולהפוך את הכל. היה הולך מראה להם לאסתר תמות. תראי לה את זה, את משקרת, את מרמה, כולם שופטים שלכם גנבים. או הפוגלמן ושפוגלמן. אתם לא יודעים איזה שקר ורמאות ושחיתות נמצאים בבתי המשפח. משפט בטח שאין שם פח הזבל. יש שם. ואני לא אומר את זה בכעס, אני יודע שהגאולה תבוא במשפט. ועלו מושיעים בער ציון לשפוט את ער עשיו. את כל הער הזה שהם הקימו פה, יעלו המושיעים. והמושיעים זה לא מה שאתם חושבים. זה לא רבנים עם אנטנות ומרצדסים. זה לא אדמו"רים מכובדים שמנשקים להם את הידיים. וזה לא כל מי שחשבתם שהם זה הם. לא אלה משס, ולא אלה מגאגודה, ולא אלה מגאולה, ולא אלה מחבד. לא. המושיעים זה אנשים קטנים. זה כל אלה שבאים ומרגישים שהם מושיעים, אלו המושיעים. כמה אנשים עולים להר ציון? כמה עשרות, נכון? מכמה מיליארדים. תחשבו רגע איזה זכות יש להם לבוא בראש חודש, שכתוב לך בכל הספרים של כל החכמים והמתחכמים האלה, שבראשי חודשים יבואו כל העולם כולו בגאולה להשתחוות בבית השם בהר ציון. זאת אומרת שרק כמה עשרות מתוך אלפים ששמעו וקיבלו את ההזמנה הגיעו. זאת אומרת שלבודדים יש זכויות. בודדים. אתם מבינים את זה? אז עכשיו, כל אחד סיפורים היו לו. אנשים באים מנהריה. יש לכם שתי נשים מנהריה מגיעות. וכל ראש חודש מתייצבות. יש אנשים שבאים ממקומות רחוקים. זאת אומרת, יש כאלה שמרותקים למיטתם, או שיש להם באמת שהיא לא יכולים להגיע. תינוקות, כל מיני כאלה שאני יודע שיש להם בעיה, אבל הם רצו, הם התכוונו, הם ברצו. הקדוש ברוך הוא בודק את הרצון, לא רק בודק את את היכולת שלך להגיע. כי כמו שאמרתי, ואני אומר מהפעם, אם היו אומרים לך, מחכה לך שם צ'ק של כמה מיליונים, ברגל היית הולכת או הולך בשמש ובחום. ברגל. הייתה יושן שם יומיים לפני. אבל בשביל בורא עולם, בשביל דוד המלך הגואל, למה שנתאמץ? למה שנתרום? למה שנעשר? למה שנכין ארוחה לכבוד בורא עולם? ולמשיכו, למה? בשביל מה? פה אני אחליף ערוץ ואני אצא מחר לקן יוון, יוציא 1,000 שקל על איזה סמרטוט, ייסע לדובאי ולאבו בבי ואבו זבי, ואני שם אהיה מבסוט. אתם לא יכולים לצאת במוח מאזור הנוחות. לא יכולים לצאת. הנה כמו נתנאל היקר וכמו אנשים שמגיעים מבאר שבע וכמו שמואל שמגיע מאשקלון וכמו הרבה אנשים שמגיעים מאשדוד ובאים ועוזרים ותורמים ורוצים וביטלו את עצמם ביום שתצליח לבטל אומר בטל רצונך בשביל שיעשה רצונך בטל רצונך כרצונו תקראו פרקי אבות. רצון זה אותיות צינור. זה אותיות צינור, זה הרצון שלך, זה הצינור שאתה גם אותיות נוצר. אם אתה רוצה שמשהו ייווצר, זה ברצון. ואומרים חז"ל, אין דבר העומד בפני הרצון. שום דבר בעולם. אם את או אתה רוצים לעלות להר ציון, שום דבר לא יעמוד בדרך. מה המסקנה?
שאתם לא רוצים באמת. לא רוצים. זה לא שאתם לא רוצים. יש לכם חסימה מבורא עולם. אלה חסרי זכויות. רוצים, אבל לא מתאמצים. לא מראים לי שהם באמת רוצים. אז תישארו. אתה אומר, כואב לך הרגל? אז אני אראה לך מה זה כואב לך עכשיו, שני הרגליים והראש. אתה אומר, אין לי רכב? לא יכולתי להגיע? לא יכולתי לקחת מונית או לעלות ברכבת? אני עכשיו ישביט אותך חודשים בלי רכב. אתה אומר שיש לך סחרחורות קלות? הוא אומר, אני אראה לך עכשיו מה זה סחרחורות. אתה אומר שאתה חם לך ואתה לא יכול מהפקקים? אני אלמד אותך מה זה חום. אתה אומר שיש פה ערבים ואני מפחד לעלות לירושלים ויש מחבלים? או בעלך אומר לך, אל תעלי כי זה מפחיד? הוא תכף הולך להראות לבעלך מה זה פחד באמת מערבים. כל אלה שגרמו לאנשים אחרים, או כל אלה שמתנגדים לעלות מכל תעתועי הדמיון, יבואו איתכם חשבון, כי ידעתם. לא הבנתם את זה? הרי יראו לכם בשמיים, יגידו לכם, תראה, הזמנתי אותך, הרי אני עכשיו שליח, אני הזמנתי אותך להר ציון, הזמנתי אותך. זה לא חיים הזמין אותך. הבורא עולם, נתן לך צ'אנס, אמר לך, תעלה להר ציון. לא עלית, לא עלית. אז תשמעי, פספסת. יש דקה אחת בעולם של זמן שלא חוזר. כתוב, עבר זמנו בטל קורבנו. מה זה אומר? יש זמן שהקדוש ברוך הוא קידש. ראש חודש הוא קידש. עכשיו, והקורבן שלך זה מבטל לך. נגיד את עכשיו ישבת והכנת אוכל, או הלכת עכשיו וקנית מאפים ופלאפל ופשטידות ולא משנה מה קניתם, או בישלתם וטרחתם. יש פה אישה שבאמת שאחת מהם לא איתנו, אבל כרמלה השם ייתן לה פי אלף אלפים. אנשים שלוקחים את היום הזה ומבשלות ועופות. אתם לא מבינים איזה שכר יש לה בעולם הזה, לא רק בעולם הבא, בעולם הבא שלה. תתחילו לקנות. כי המעטים האלה שעושים את הדברים האלה, תבינו, הר ציון יש רק אחד בעולם. ראש חודש יש רק אחד בעולם. ואלה שטרחו ובאו, זה מתי מעט עם זכויות עד כיסא הכבוד. ואם לא הבנתם את זה, אני לא צריך להוציא את הנשמה להסביר את זה. אלה שלא הבינו, ואלה כמו אורן, למשל אורן, כולו פצוע, הגיע להר ציון. אתם יודעים, אתם פצוע אבל ברמות, אחרי תאונה קשה, עם הפציעה שלו, הגיע. זה בשמיים, זה לא עושה רעש. זה הקדוש ברוך הוא מזמין את כל הפמליה שלו של מעלה, ומראה להם, בשביל אלה, אני לא עושה להם עכשיו השמדה. אלה שעולים להר ציון ולא מבינים את הכוח, איזה המתקת דינים קיבלתם ועשיתם לכל העולם. הצלתם פה מיליונים בלי שידעתם. שם בהר ציון נקבע הכל. היא לא אומר דברים סתם. שם הומתקו דינים, שם בוטלו פיגועים, שם בוטלו מלחמות. מהאנשים הפשוטים, אלה שבאו עם המעות שלהם ועם האוכל שלהם. נראה לכם פשוט. איפה הקדוש ברוך הוא פוגש את משה? במדבר. באמצע קוץ, במדבר, בורא עולם, יכול לעשות את הכי דברים מטורפים שיכולים להיות. יכול להוציא את המדבר, להפוך אותו לים באלפית שנייה. למה הוא לא נפגש ככה עם משה? הוא קורא לו במדבר. איפה? בשיח קוצני.
הנה, קוראים לו סנה, והסנה איננו קל עם חתיכת אש. הקדוש ברוך ואיך משה, תגידו, אתה היית הולך במדבר, היית רואה איזה קוץ דולק? היית עוצר בכלל? היית הולך לראות? מה ההבדל בין משה לכל האלף נביאים שהיו לפניו בפוטנציאל? היו אלפי משה לפניו. הוא שר לראות. כשאתה או את שר לראות, אתה אומר, רגע, מה יש במקום הזה? איזה הר, בתים עלובים, כנסיות מסביב. אבל יש שם משפט אחד, כאן דוד המלך. משפט אחד, הר ציון. תפתחו רגע את כל התהילים של דוד המלך, תפתחו את התפילות המזון, תפתחו את התפילות שאתם אומרים שלוש פעמים ביום. כמה פעמים אתה מזכיר את הר ציון? אתה נותן ביס עכשיו מבננה או מביסקוויט, אתה אומר, ברוך השם שבהר ציון משכן כבודך. אז לא, תעלה להר ציון בראש חודש שזה גבוה מעל גבוה, ותעשה שם סעודת מלאכים, לכבוד המלאכים שיהיו פה. אז כל אלה, אתם בני מלאכים אמיתיים. זה לא רואים, כי זה הקוץ במדבר. אין שם תפורה, אין שם לייזרים. אתם רואים פה את הקרניים? הקרני אור האלה, אלו הקרניים שאתם צריכים לחפש. את האורות הרוחניים. ופה, אני יודע דבר אחד, אני יכול לעשות עכשיו, תראו, עושים כנס של כל מיני 666 וכל מיני יצורים ממסדיים. אל תאמינו לאף שדרן, תקשיבו טוב. כל השדרנים ממסדיים, וכמה שהם אומרים לך שמצילים אותך, תדעו חד וחלק. אני אסביר לכם איך אני יודע שכולם שקרנים ורמאים וממסדיים. אף אחד לא מזכיר את בורא עולם. והמציאות הזאת, שאף אחד לא מזכיר את בורא עולם, לא יכולה להיות. כי הוא זה שעושה את הכל. והיחידי בעולם שמדבר רק עליו. והיחידי בעולם שעולה ומעלה אנשים להר ציון ביום של דוד המלך, בתקופה הזאת. תפקחו עיניים, זה הכל. ואל תתקמצנו להגיד לי, אני לא מרוויח 100,000, די עם השטויות שלכם. כי את הברכה השם ייתן לכם, ממקורות שלא חשבתם, אומר לכם, בחנוני נא בזאת, בחנוני נא בזאת. בשום מצווה הוא לא אומר, תבחן אותי. יש מצווה שאומר לך, כבד את עורך, את אביך, למען יאריכון ימיך, אומר לך, תשמע, תכבד אותם, מעריך לך חיים. אבל החיים שאנשים חושבים זה לא ערכת חיים, זה שהוא צריך לחיות 70 שנה וחי 90. זה ממש לא, כי בין 70 ל-90 זה לא חיים. יאריכון ימיך, זה היום שלך, במשך היום יהיה יותר ארוך. מה זה יותר ארוך? ייתן לך לעשות פה מצוות, נגיד, תעשה מצוות, תעשה דברים כאלה, מעריך את היום, כי אתה כיבדת את אביך ואת אמך. ואותו כבוד שנתת להם, אני אתן לך, אני אעריך לך את היום. זאת אומרת, אם ביום הזה יהיה לך יום נעים, אף אחד לא יציק לך. אני אעריך לך את היום, שאתה תעשה בו מצוות, ותזכה לסגולות, והכל יהיה למענך. אז תדעו שלא מעריכים חיים כמו שחושבים. אומרת, תוך כדי. ולמה אני טעב לך על האדמה? עכשיו תראו, העניין של כל הסיפור של אותה מלחמה, אותו פחד, אז אמרנו שכל רגע יכולה לפרוץ פה מלחמה. והמלחמה לא צריכה לייאש אתכם. כי מי שאחז בבורא עולם, הבטחה, לא יקרה לו כלום. לא יקרה לו. ואם חס וחלילה אתם חושבים שכן יקרה לו, אז זה גם הניסיון. כי אחד הדברים שבן אדם אומר, תשמע, אני מתפלל, אני תורם, אני פועל, ואני
לא מקבל כלום, להפך, נהיה לי יותר גרוע. אז תדעו לכם שזה הניסיון. אתה או את צריכים להדגיד תודה גם על זה, כי מה אתם חושבים? כל אחד יכול להיכנס להיכלו של מלך. הוא עושה לך בחינות, והבחינות שלך או שלך, אם אתה רוצה להיכנס אליי, לשער, שער שמיים זה בהר ציון, אתה רוצה לבוא לפה ככה סתם, לבוא רק לאכול ולשיר וללכת? אני, נכון, באת ועשית ותרמת ועשית, פתאום חוזר הביתה, טק, כאבי ראש, חום, מה זה, אני הייתי פה בהר ציון, התפללתי, עשיתי אוכל, תרמתי, הבאתי, איך אני חולה פתאום? המרמור הפנימי שיש לך או לך, זה אי עמידה בניסיון. כי הקדוש ברוך הוא את אלה, את אשר יואב יוכיח. הוא אומר, אתה התאמצת, ואני רוצה לנסות אותך, אם באת בשביל הכיף, או באת בשביל להעביר עוד יום בכרטיס. אז הוא בוחן אותך, והבחינה, תדעו לכם, כל מה שמגיע מימי, שמגיע להר ציון בהתחלה, יש כאלה שמתרוממת להם הרוח, יש כאלה שלמחרת חולים, ויש כאלה שגם הוא עושה להם את הניסיון יותר גרוע. בחודש השני שהם באים, הם גם חוזרים חולים. בשלישי שהם באים, גם כן משהו לא טוב קורה להם. אז מה קורה איתם? מתחילים להטיל ספק. תגיד, אולי זה לא טוב שאני בא להר ציון, אז החודש הבא אני לא הולך ונראה מה יקרה. זה קורה פה לאנשים. אז מה קורה באמת? הם לא עמדו בניסיון. הם יחסו את זה, כי הקדוש ברוך הוא בדק אותם. רצה לראות אם הם באים באש ובמים. אז הוא בודק אתכם. בודק אותנו, בודק אותי, בודק אתכם. וזה כל כך חשוב, לא הייתי מקדיש לזה עכשיו כל כך הרבה זמן, להסביר לכם כמה הר ציון זה נקודת הגאולה. וכמה התפילות והמעשים הקטנים של האנשים הקטנים עושים רעש גדול בשמיים. עושים רעש גדול בשמיים. באמת. סיפרתי לכם שנגיד לפני חודשיים, שלושה, לא זוכר, באה לי איזו אישה, נגיד קבענו עם אנשים בחמש, בשש, היא הגיעה בארבע. כשאנחנו מסדרים את זה. היא אומרת לי, חיים, זה תרומה, באתי לפה במיוחד, השארתי את הילדים ואני חייבת לחזור. עכשיו תראו, אני קולט מי עומדת מולי, אומר אם, לא משנה, הסכומים לא גדולים, אבל זה מה שהיכולת שלה, ו... אבל כל שקל שם יש לו ברכה של מיליון. והיא באה במיוחד להר ציון, עשתה את הנסיעה, אומרת, אני חייבת לבוא ולעשות את זה. וכשאתה רואה את זה, אז אתה בוכה מהתרגשות. אתה כל כך מרגש, כל כך דברים, אתה אומר, כל זה בא בשביל שאני אלמד סנגוריה. אני מצביע אחרי שהיא הולכת, או אלה שבאים, ואני מצביע עליהם, ואני אומר לבורא עולם, תראה את העם שלך במיטבו, תראה איך הוא בא אליך עד לכאן. האנשים הפשוטים האלה, זה סוחב רמקול, זה מביא מאפים, האם מבשלת כל היום, שנייה מבשלת, שלישי בא לשיר, אחד הולך לסופר, מביא שתייה, אחד מביא ויסקי, אחד מביא יין. באים לחצר המלך, מבינים את הכוח. דווקא האנשים הפשוטים, הכי פשוטים בעולם, לא הגיעו אדמו"רים, לא הגיעו נביאים, ולא כהנים, ולא לוויים, ולא גבירים. הגיעו אנשים פשוטים. הקדוש ברוך הוא עשה את זה כבר פעם אחת עם דוד המלך. התקבצו אליו האנשים הכי פשוטים והכי פגועים בעולם. 600 איש. שחלקם אפילו לא היו מבני ישראל, אלא התגיירו. אני רואה את זה בעצמי. 600 איש. מישהו העריך אותו?
600 איש באו עם דוד המלך, 400 היו לוחמים, 200 על הכלים. אף אחד מהם לא קרה לו כלום. כל אחד מהם בעצם ניצחו את כל המלחמות, ומה שהיה הוא שיהיה. שתדעו שכל הדברים שאתם חוששים מהם או פוחדים מהם, שימו בצד. אני אומר עוד פעם וחוזר, קחו את עצמכם, ממש תצמדו במחשבות, בחיות שלכם, בנשימות שלכם, רק לבורא עולם, כי הוא הכל וזה הכל ואין עוד מבלבדיו כלום. אז אל תחשבו שעכשיו אתם מקבלים אולי פחות מידע בשיעור, אבל אתם מקבלים את הכוח העצום של לשרוד את מה שהולך לקרות ולהיות פה בתקופה הקרובה. ואם תהיה פה מלחמה, ואני מניח שתהיה, לא מתחייב, אבל מניח, והיא בטח תהיה לכיוון הימים הקרובים, שמה שנקרא, כל רגע זה יכול לקרות, אבל הסבירות האמיתית שזה יהיה במוצאי סוכות. אבל כל רגע, אנחנו לא יודעים את תוכניות הבורא. וכשזה יקרה, הגיע הזמן להתעורר. הגיע הזמן להתעורר. אני הצעתי לכם, אמרתי, תשימו מים באיזה מקום, כי יכול להיות שיהיה חוסר. מה יקרה? עדיף שיהיה לך בבית, מקסימום תשתה אותם אחר כך. תשמעו הצעות רק לטובתכם. וזהו זה, בזה אנחנו נחתום, בזה אנחנו מקווה שהמסר ירד, מקווה שהבנתם, מקווה שנחלצתם. כתוב למען יחלצו מידידיך. להיחלץ. אז אנחנו את הסליחות האמיתיות נבקש מבורא עולם סליחה ומחילה, ומכל ליבנו, והצעקה תבוא מבפנים, זה נקרא נעקה. כי כשפוגש הקדוש ברוך הוא את משה, הוא אומר לו, כל הפעולה שאני הולך לעשות, כי שמעתי את צעקתם, את נעקתם, אשר המצרים. אז תדעו לכם, בגלגל הזמן זה קורה כבר עכשיו. ואתם צריכים להשמיע את הצעקות ולתקוע בחצוצרות. ואז הוא יבוא להציל אתכם מהצער הצורר אתכם. כל מה שנדרש ממך או ממך זה שים יהבך על בורא עולם. שים את כל המשקל שלך. אל תפחד ואל תפחדי מכלום. מכאן יוצאים. וכמו אלה שלקחו את הסל, משה אמר להם, מחר יורדים למטה. בבוקר. בחצות לילה הקדוש ברוך הוא התפרע במצרים. הרגו שם המצרים אחד את השני, דם בכל מקום. אין בית שאין בו מת, בית שאין בו מת. רק בני ישראל, איך הם יוצאים? בבוקר, לא בהיחווה, בלילה. ומה? ביד רמה. מה זה יוצאים ביד רמה? הם לא שואלים שאלות. הם מאמינים בבורא עולם. תחשבו רגע מה זה, זה לא פשוט. להגיד לכם, אתם עכשיו באזור הנוחות, כל אחד קחו אתכם עכשיו מהמקרר שלכם, מהסופר, מהקורסת מסאז', מהמיטה עם קפיצים מקפוץ לי, ועם הסדינים ממשי, ועם הקן יוון, עם השקיות שתלויות לכם בכל חור, עם שמות הכישוף. שימו לב, לוותר על הקן יוון, לוותר על ה... אוטו בחנייה מקורה בווילה עם הבריכה, או בצנשים הפשוטים לוותר על כל הדברים הכי שהתרגלנו ואנחנו לא יכולים לוותר עליהם, על המזגן בחום. איך נצא עכשיו? איך נצא? לאן אתם יוצאים? אומר לכם למדבר. מדבר
זה חום אימים, נחשים, עקרבים, חיות טרף. איך אפשר לצאת למדבר אחרי שאני כולי פה ספוג במזגן ובשיעבוד? זהו מבחן האמונה. ואז הוא אומר לכם, תראו מה אני נותן לכם במדבר. רגלך לא בצקע, אתה לא הולך בצקות ברגליים. הבגדים שלך ניקוי יבש עליך, גודלים איתך. ההרגשה העילאית, עמוד הענן הולך לפעמים, הבורא איתך, משה רבנו, אהרון, כולם איתך. מה אתה צריך יותר מזה? אתה מתגעגע למצרים? כן. היו הרבה שהתגעגעו לה, ומתגעגעים כבר עכשיו, כשהם יודעים לאן זה הולך. אלה נשארו וישארו וימותו במכת חושך. אנחנו עדיין בעיצומה של מכת חושך. כשתגיע מכת הבכורות, שאז סכסכתי מצרים במצרים. לא הולך להגיע. אבל תשמחו, אם אתה הולך עם הבורא, מה יש לך להפסיד? גם אם הוא הוציא אותך מפה, איזה מדור בגן עדן אתה רוצה? תבינו. אבל אם אתה ממומר וכעסן ועצבן ולא תורם ולא תורמת ולא רוצה, הפסדנו. השם ישמעו את כולם, אני מקווה שתתחזקו מהשיחות האלה. אל תאמינו לאף אחד, אני לא צוחק, כל אלה שברשתות ממסדיים, תעשו עם המידע הזה מה שאתם רוצים, תפסיקו להקשיב לכל מיני סגנים, כל מיני אנשים שמתחפשים למשיחים, אנשים שיש להם אולפנים, אנשים שמדברים איתכם על... עזבו, הכל שקר, הכל שקר. וכל מי שאתם הכי מאמינים בו בכל הרדיוסים האלה, אל תאמינו להם. נעבור את הכל בשמחה ובשלום ובהצלחה. השם ישמור את כולכם. לילה טוב.